אוקיי, אני מעביר למצבנו. בפרקים הקודמים הצלחתם להבריח את האלף האפל שהתעלל באלפים וחצי אלפים במזח. הוא ברח לכם, וזה כנראה היה טוב לטובתכם. מה? ואחרי זה חזרתם לאחוזה שלכם רק כדי למצוא ציפור גדולה. עברתם עוד קצת זמן, לא הגענו לאמרדון קלייב, אנחנו נעשה את זה בתקווה היום, ואז אחרי איזה כמה ימים פשוט פיצוץ גדול הרעיד את הרחוב והמון אנשים מתים. סיימנו את הפרק הקודם, כשמגילה הלך לעזור לכהנים שמסדרים את הגופות, ואז הוא התחיל לחפש עליהם ומצא שעל אחד מהם יש סמל של הנחש המחונף. הלא הוא של הסנטר. כן. אוקיי. ושם אנחנו נמצאים. ואני לא יודע אם שמתם לב כמה מהר רול 20 עלה, אבל אני בטוח שתשימו לב לזה. אז, מי שרוצה להמשיך? אוקיי, אז אחרי שהזוג בלשים מתרחק, כן. כאילו, לאן מקרב את כולם כזה מקרוב, ומציע שוב את המחרוזת שמצא מהילד הפלינג. אוקיי, אני מציע שנלך ונתחיל לשאול מוכרים של ציוד קסום בעיר. מישהו מכר את זה לאחרונה. כאילו, אתה הבאת לי יום... לא, נכון, נכון. נכון, אני פשוט מנסה לחשוב איפה, כאילו, נמצא, כאילו, כמה מוכרים כאלה. רגע, שומע. איך קוראים לדרקון מוזאב? יש לנו את השם שלו? כן, כן, יש שהוא... לא, ראיתי, הסתכלתי קודם. ריישל. ריישל. אבל הוא לא בדיוק מוכר כאילו קפצי קסם, לא? הוא איזה ספרים, זה ספרייה, לא? הוא ספרן וגם מוכר מגילות וספרי קסם, דברים כאלה. אז זה כן נופל תחתיו. האמת, אם הוא ידע לזהות אולי סימנים של איזה שהוא... כשיצר את החפץ, אם יש איזה סמנים מזהים ליצר שלו, אז אולי זה גם רמז שיכול לעזור. אוקיי, אפשר לעשות. טוב, אני מקווה שהוא לא נפגע מהפיצוץ, שהכל בסדר איתו. שמע, הפיצוץ היה פה, והחנות שלו היא די טיפה, כאילו, רחוק מזה, אז אני מעריך שהוא יהיה בסדר, אבל בואו נקפוץ אליו. אוקיי, אז הולכים לחפש את ה... כאילו... הולכים לחנות של... של הדרקון, הדרקון המון המוזב. לן ווורו הולכים? מגילה עוקב אחריהם. וקלן? מיגל? לא שומעים אותך. לא, מומים אותך. לא, לא שומעים אותך. טוב. אתם הולכים ל... אתם יכולים, אתם רוצים להזיז את הדמות שלכם. אתם הולכים לבניין של רישל, וכשאתם מגיעים לשם אתם רואים שיש יש פחות ערימה של מגילות וספרים שהוא הזיז הצידה, כי יש לולית קטנה של נוזל לא ברור על הרצפה, והוא מנסה בזהירות להתמודד עם המצב הזה, להרחיק את הנייר
מהנוסל ולשמור עליו שלא יתפשט יותר מדי. טוב, אני יכול... אני יכול להסתכל על הנוזל לנסות להבין מה זה? גלגל הקנה. הקנה. לאן דופקת על הדלת כאילו לעשות את עצמת לימו? אתה לא בטוח מה זה בדיוק, זה כנראה אוסף של כמה שיקויים שנשברו. כשדופקת על הדלת, אז ככה מסתכל ככה, מסתכל לכיוונך ואומר, או, שלום, תיזהרו קצת, אני לא בטוח מה נפל כאן וזה עלול להיות מסוכן. זה קרה מההדף של הפיצוץ, אני מניחה. כן, שמעתי איזשהו פיצוץ. מגילה יוצא מהחנות והולך לנגריה. אוקיי. מה אחרים עושים? אתה רוצה לשאול אותו? רשאל, שמע, יש לנו פה איזשהו שרשרת, חשבנו אולי תוכל להסתכל עליה, אולי לדעת אם אתה מכרת אותה, אם מאיפה הוא הגיע, אתה יכול שנייה לבדוק אותה? כן, רק רגע, ואתה רואה ככה, הוא ככה מנפנף את הידיים שלו ואומר איזושהי מילה וה... איזשהו רוח בלתי נראה קצת שולטת יותר על ההתפזרות של הנוזל. הוא מנסה ככה להרים אותה לתוך גם הגיגיות שהוא סידר, ונראה שבינתיים הוא מסתדר עם זה. כן, כן, תביא את זה לפה. לאן ניגשת ומשתל את המחוזת. הוא ככה מסתכל על זה, הוא תופס את המחוזת, ככה מסתכל על השני חרוזים שנותרים, בוחן על זה מצד אחד, מצד שני, מצד אחד, מצד שני. אני מסתכל לכם, זה מאוד יפה, זה נהיה כמו מחוזת כדורי יש. גם אנחנו חושבים שזה ממש זה, אתה יודע אולי מי קנה, אתה יודע מאיפה זה הגיע? לא, זה באמת מחוזת כדורי יש? יפ. אנחנו מצאנו את זה, אנחנו חוקרים אחרי מה שקרה. כן. מנסים לבדוק מה קרה פה, למצוא את הבעלים של זה. זה גרם לפיצוץ? הוא ככה פשוט ככה מנסה לדחוף לכם איזה חזרה לידיים, לא רוצה לגעת בזה. לא בטוח, אנחנו לא יודעים. אני לא יודע מאיפה זה הגיע, אבל אם מישהו ייצר את זה, זאת אומרת, אין שום סיבה לייצר דבר כזה, חוץ מלגרום הרבה נזק, אז מי ירצה לייצר דבר כזה? אתה לא מכיר מישהו מגלדת יוצרי החפיפות קסמים שיכול לעשות דבר כזה? לא, אנחנו לא מתעסקים עם דברים כאלו. אתה אולי יודע אם יש פה באזור משהו שכן? אף אחד שאני מכיר לא עושה דבר כזה, אין שום סיבה לייצר, זה לא שימושי לניהול עיר, לסדרים, לעשות שליחויות, לתנועה, זה רק בשביל לגרום הרבה נזק. אולי זה הגיע, אולי זה הגיע מהתחתית. הגיוני. אז זה אומר שזה, המקור של זה הוא לא מ... מוכר שם רחוק של העיר. אף סוחר, אף מלומד, אשף שאני מכיר, לא יתעסק עם דבר כזה. כמובן, חס וחלילה. טוב, אז... כן, יש לנו משהו. לאן ניגשת לבובל ואומרת לו, אולי ננסה לבקש עזרה מפעילה? אני מאוד מציע שתיקחו את זה למשמר, שלא את... לא התעסקו עם דברים כאלו מתחת לאף שלהם. כן, רצינו לבדוק טיפה יותר לפני זה, ואנחנו עוד שנייה באמת הולכים להביא להם את זה. אוקיי. ערן? כן. אני הלכתי לנגריה, אספתי נסורת של עץ ואני חוזר אליהם. אוקיי. ככה, טלי מסתכל עליך ככה מבט מוזר שאתה שחוצה נסורת, ואומר לך, כן, קח כמה שאתה רוצה. ואני חוזר אליהם ל... אוקיי. טוב, אז לאן הציע ללכת לבלקסטף טאוור, לשאול לבקש עזרה מוילה? כן, זה בדרך כלל שכן. יאללה, בוא נזוז. אז אתם כולכם הולכים לחזרה למידה. שאין מתים, אני מגיע עם הנסורת. אוקיי. למה יש לך נסורת ביד? הוא שופך את זה על איפה שהשיקויים נשפחו.
לרגע ככה, רישן מסתכל עליך בבעתה של מה לכל אורחות הולך לעשות, ואז פשוט שופך את זה על זה, וככה מסתכל על זה, לא רוצה להתעסק עם זה יותר מדי, נראה שום דבר לא מתפוצץ או מעכל את הרצפה, אז כאילו ככה, תודה, אבל תשאיר לי את זה, אני אתמודד עם זה. זה קורה לפעמים. הוא מרים את הכתפיים ויוצא החוצה. תודה רבה, רישן. אוקיי, בלאק סטאפ טאוור. אתם מגיעים לשם, לוקח לכם איזה שעה, שעתיים, אתם נכנסים בשער הענן ועומדים בחצר. בשעה הזאת של הבוקר נראה שיש כמה שיעורים מפוזרים מסתובבים פה, וכמובן המגדל הגדול והמוזר באמצע החצר. ואני מסתכלת על מגילה וורבול כזה, מהווה את צעדה קדימה. אוקיי, אחריי, אני נכנס. כשנכנסים לתוך המגדל עצמו, החדר שנכנסים אליו הוא חדר ריק, חוץ משתי דלתות שמובילות למקומות שאתם לא בטוחים לגביהם, וסט מדרגות לולייני שנעלם אחרי זה 3 מטר לתוך הקומה השנייה. ובחדר הזה יש פשוט איזשהו מתקן מברונזה שיורד מהתקרה, וסביבו עומדים מין אוסף של צינורות גדולים יורדים מהתקרה, וזה כמה אנשים מלומדים עומדים עומדים סביבו ומדברים אחד עם השני. איך קראו לנגר עוד פעם? סליחה פשוט שאני רוצה אתכם. לנגר? כן. טלי. ואז אתם רואים ככה, אחת הדלתות ככה נפתחת, ואותו ננס מבוגר יצא החוצה וסוגר את הדלת אחריו, וככה מסתכל עליכם, מבט תוהה, ופשוט ככה הולך לכיוונכם. אהלן. היי. אז ככה בא לכם והוא מחזיק כמה מגילות ביד, ופשוט ככה אומר, שלום, מה אתם עושים? מה קורה? אהלן. חשבנו, רצינו, אם אפשר, לדבר עם בירש. עם? לגבי... מה אמרת? עם מי? וירה, לא? ויירה. ויירה. היא לא נמצאת כרגע. אוקיי, אולי אתה תוכל לעזור לנו. איפה... בטח. כן, איפה, אתה יודע, אם יש פה באזור מקום שאפשר לקנות פה חפצים קסומים למיניהם? הוא ככה מסתכל לכם לרגע, לא בטוח אם אתם רצינים, ככה, רוצים ככה לצחוק ככה, ואתם רואים שאתם לא צוחקים, זה ככה, זאת לא הייתה בדיחה? ספציפית, חפצים ללחשים הרסניים. יש מעט מאוד אנשים בעיר שאני יודע שעושים דברים כאלה, כנראה לא יותר מחופן, ורובם מועסקים ישירות על ידי האצולה. ואף אחד לא מוכר חפצים בשביל להרוס את דברים. מי יעשה דבר כזה? אין... סקול דופק לו מבט של מה אתה רציני? אין אשפי מלחמה לתקופות שהעיר במצור וצריכים קסם הרסני שנגן על העיר. החפצי קסם שכן נמצאים ברשות העיר לא מחולקים לעתים יותר מדי קרובות, והאשפים יודעים את הלחשים שלהם וככה הם מגינים על העיר. אני מסתכל על אלנו וסקול דווקא הגיוני. יש דרך לזהות עוד חפץ קסום אם יש עליו חותם של היצר שלו? לזהות חפץ קסום בדרך כלל עושים עם לחש גילוי קסם. אני שומע הד. הד. אני שומע הד. אני גם שומע. מי שיכול שישתיק את עצמו אם הוא לא מדבר. אפשר שכל מי... כן. מיקה? מה? אני שומע... שומעים אותי עכשיו? רגע? כן, ההד מגיע ממך. איך ההד מגיע ממני? אני עם אוזניות. כן, אבל אני... אתם שומעים את ה... זה, אני יודעת מה אתם שומעים שנייה. עכשיו אתם עדיין שומעים? הלו, הלו? אוקיי. לא, אני עדיין שומע את זה. אז זה לא ממני, אני עם אוזניות, אין לי שום דרך לעשות עד. אוקיי, עד שוב, עד שוב. אני חושב שזה מגיע רק ממך כי את היחידה שכרגע עם מיקרופון דולק.
אבל אין לי יחס, כאילו, זה, מה זאת אומרת? אה, כי אתה אומר שזה, אז לא יודעת מה אגיד לכם, באמת שלא. תנסי לעשות מיוט עד שאת צריכה לדבר. אני אעשה ש... שנייה, אני פשוט את החולים אחר הזה. אוקיי, אני לא שומע הד יותר, זה כנראה כן. אוקיי. אז אתם שואלים אותו אם אפשר לזהות חפץ, את היוצר של חפץ הקסם לפי החפץ קסם. אירן, אתה יכול להכניס אותי לתמונה, אני לא מבין מה. מה? אתה יכול להכניס אותי לתמונה, אני לא מבין כאילו מה... הם לקחו את המחרזות, מחרזת כדורי אש לריישל. ההד הזה הורג אותי, סליחה. אז הבא, לא משנה, אז אני אתנתק מהסיפור הזה כי די, אין לי כוח להשתדור. אתה יכול פשוט להיות במיוט עד שתצטרכי לדבר. לקחו את המחוזת כדורי אש לריישל ושאלו אותו אם הוא מזהה את זה או יודע מאיפה זה הגיע. הוא אמר להם שזה כנראה כמו מחוזת כדורי אש ולמה שמישהו בעיר ירצה לעשות את זה, כי זה רק משתמשים בזה כדי לגרום לנזק. אין שום סיבה למישהו בתוך העיר לעשות דבר כזה. השיחה הזאת עכשיו עם ריישל? מה? השיחה עכשיו עם ריישל? לא, ואז הם לקחו את המחוזת למידה למטה השחור ושם ממפר מנסה לעזור להם, והוא אומר פחות או אותו הדבר. ואז שאלתם אם אפשר לזהות מי ייצר את החפץ קסם לפי החפץ קסם. אז ככה מסתכל על זה ואומר, יש כל מיני אנשים, אני מניח שיוצרים מסוימים ירצו להשאיר חותם, אבל בדרך כלל רוב חפצי הקסם הם עתיקים, והחותמים כאלו אחרים יחכו עם הזמן. ואני די בטוח שמי שירצה לייצר מחרוזת כדורי אש ירצה להרחיק את השם שלו מהדבר הזה. הבנתי, אוקיי. כן, אוקיי. תודה, בכל מקרה. כמה חזק צריך להיות בשביל ליצור כזה דבר? בשביל מחרוזת כדורי אש, את הדבר הזה צריך לדעת להטיל כדור אש. זה לחש מהמעגל השלישי. זה צריך להיות דבר... די מתקדם בקסם שעושה דבר כזה. ליצור חפצי קסם מעבר לזה, זה את המיומנות המתאימה ומספיק מספיק זמן. אוקיי, עוד משהו חבר'ה? טוב, אז כשאנחנו יוצאים משם, לאן מציעה ש... הכיוון האחר שיש לזה, זה לדבר עם דבריל בערב. כן, זה נראה לי, זה ברור שזה הגיע מהעולם התחתון. אני חייב לחכות לערב. אוקיי, מישהו רוצה משהו אחר? יאללה, תעמיד. סקרול הולך לספרייה פה במגדל השחור. אוקיי, מה אתה מחפש שם? את ההורים שלו, אחותו, יש שם משפחה שלמה שם, הוא קופץ להגיד שלום. אוקיי, אני חושב שאפשר לעשות את זה מתודי. כן, אני חוזר אליכם. יש לי, כאילו, ערן שלה, יש לי את ה... ברקע שלי, את הפיצ'ר של ה... של הציית ראשים אורבני, של ה-Ear to the Ground. אוקיי. שהדמות בקשר עם אנשים מהשכבות המחוספסות ויש לה איזשהו איש קשר שיכול לבין המידע כזה או אחר. אוקיי, מה את רוצה לעשות? אז לאן מנסה עד הערב לפחות לדבר עם הקונטקט שלה לגבי החפץ הקסום? אוקיי, סבבה. מחר אותו. נשמע כמו רעיון טוב, גלגל פרסוויז'ן אני חושב. כן. מסתובב קצת ברחובות, לכל המקומות הרגילים שאת רגילה למצוא בהם את האנשים האלו, והרבה פשוט לא יודעים מאיפה להשיג דבר כזה, כנראה נמוכי מדרגה יותר מדי, ו... יש, תופסת אחד או שניים שפשוט ככה אומרים לך להתרחק מזה כמה שאתה יכולה. טוב, אז מחכים לדבריל. דביל. דביל, סליחה. אתם מחכים לערב והולכים לשער המפהק.
ואתם עולים לקומה השנייה, שם אתם מצפים למצוא אותו, ואכן אתם מוצאים אותו ככה, פשוט הוא יושב בצד אחד של השולחן, עוד איזה שני אנשים, יגר יושב בצד השני, שניים מהאנשים שלו גם יושבים שם, והם פשוט ככה יושבים ומדברים. אני מסתובב לאן? ניגשת לדבריל, אומרת לו, ערב טוב דבריל. אה, שלום, לאן? אז נכנסתם לעוד צרות בזמן שלא שמתי לב? אפשר להגיד? כן, שמעתי מהלך אצלכם היום בבוקר. כן, בנוגע לזה, אולי כדי שנדבר במקום יותר פחות צפוף. צפוף זה טוב, אף אחד לא שם לב אלינו. יש מוזיקה, לא שומעים משולחן לשולחן. בואו, בואו, יושבי. טוב, אז דן כזה, יש מקום לידו? כן, אפשר למשוך כיסא לידו. טוב, היא יושבת לידו וכאילו מנסה להוציא בעדינות את המחוזת מהמרתיק שלה, להראות אותה. תתחיל להושיט ידיים לתוך הבגדים וככה מסתכל עליך קצת עקום וככה מרים גבות לתהות מה את מתכוונת לגלות ואז פשוט מתחילה לשלוף למחרוזת ואת רואה את העיניים שלו ככה כל מצטמצמות ואז הוא רואה את החרוזים הכתומים ופשוט ככה נפער בהפתעה ופשוט ככה שולח מיד יד להחזיר את זה למקום וככה אל תוציא את הדבר הזה כאן, זה מה שאני חושב שזה? בגלל זה הצטעתי שנדבר במקום פחות צפוף. אין שום בעיה לדבר, פשוט אל תריץ על הכולם. אוקיי, התכוונתי לראות את זה בעדינות. בכל מקרה... איפה מצאתם את הדבר הזה? מצאנו את זה בקרוב לזירה. זאת אומרת, מצאתם את זה, נכון? לא השתמשתם בזה. אתה באמת חושב שאנחנו נשתמש בזה במטר מהחוזה שלנו? שמעתי על תרמיות ביטוח פחות גרועות. פחות, לא. פחות טובות. אוקיי, אז בהנחה שמי שהשתמש בזה על השכונה שלכם הפיל את זה? מה את רוצה ממני? אני רוצה לגלגל אינסייט, כאילו לגבי הקטע, שאם הוא יודע שנהרגו שם סוכנים של איזנטרים. אז אתה רוצה לבדוק אם הוא מסתיר לך משהו. אוקיי. כן. בסדר. לא נראה שהוא יודע יותר ממה שסיפרו בחדשות פחות או יותר, בגיליונות שחילקו בעיר, שהיה פיצוץ והמשמר חוקר הזה. טוב, היא אומרת לו כזה, היא אומרת לו בלחש, אתה יודע ששניים מהחבר'ה שלכם נספו בדבר הזה, כן? מה זאת אומרת, החבר'ה שלנו? חובבי הנחשים. מצאתם שם אנשים עם קעקוע של נחש? כן. הוא נשען ככה קדימה אל יגר, ככה מסמן לה להתקרב קצת, מתלחששים קצת ביניהם. הוא תוקע מרפק לבחור של לידו וגם ככה מתלחשש איתו רגע ואז אתה פשוט ככה נשען על השולחן בעייפות וככה אז זוכרת מה שאמרתי לך על זה שיש מחלוקת קטנה בין הזנדרים לסנטר בזמן האחרון? כן הם כנראה אלו שגרמו לזה אלו לא חברים שלי, אלו לא אנשים שלי אוקיי. אבל אתה עדיין רוצה אבל למצוא את מי שעשה את זה, לא? אני מאוד אשמח למצוא את מי שעשה את זה, כי הם מאירים עלינו הרבה אור רע. אז את חושבת שמי שיצר את המחרוזת, כנראה מכר אותה לזן אותה. יש לך דרך לעקוב אחרי היצור שלה? אני יכול לשאול, לראות אולי מישהו שמע על תעבורה כזאת, זה יכול לקחת את הזמן.
אוקיי? כאילו, זה גם אינטרס שלכם שנמצא את החילה שעשה את זה, לא? אני מאוד אשמח, כן. במקום שתמיים. אבל, זאת אומרת, בדקתם כל מה שמסביב, הסתכלתם על כל האזור, ניסיתם אולי, אתה יודע, לדעת לדעתך, לדבר אולי איתם? עם מי? עם הזנטרים שהיו בזירה. הם הפכו לאבק. אתה יודעת שיש עשרות מקדשים בעיר הזאת, נכון? מקדשים? כן, מקדשים. כאילו, מקדשים במרכאות? מקדשים, מקומות כאלה שמכילים הרבה כהנים. וככה, מראים ככה גבות למעלה ולמטה. אתה רוצה שכהן יחיה אותם? זה מספיק בטעת? להחיות אותם זה כנראה משהו שלא כל אחד ירצה, אבל לדבר עם המתים זה לא עולה כל כך הרבה בדרך כלל. מסתכלת לכיוון של מגילה. מי? רגע, כן, אני מדבר. מגילה עסוק בלצייר משהו במחברת שלו. נהיה שקט, הוא מרים את הראש להסתכל מה קורה סביבו, למה נהיה שקט? ואז הוא מסתכל עליך כאילו, מה? הוא מראה את המחברת שזה ציור של הפרצופים של שני האנשים שנהרגו לו בפיצוץ, והוא מראה אותם לדווין. כמה מדויק זה? הוא מסוגל לשחזר ולעשות רפליקות, אז... גלגל פרפורמנס, או אם יש לך כלים מתאימים. יש לו עיפרון ונייר, אז... רואי חתך. כן. רואי חתך? מה זאת אומרת רואי חתך? כתב שקפצו דברים. אוקיי, אני מקווה שנשרוד. טוב, הוא בין המתקדמים יותר מבחינת ההתקדמות של הדמות, אז זה לא נורא. שנייה אחת. שקטי, התבלבלתי בעד הפי דמות. זה נראה כמו בן אדם, אבל, וככה מסתכל... אני יכול לשים לעצמי גיידנס הזה? בסדר, בפעם הבאה תעשה זה מראש. כן. אני רוצה לבדוק באמת היכולות בדיוק של הקנקו. כתוב advantage, כתוב replicate, אז... קנקו, forgery... כן, אתה זוכר ביתרון. בסדר, זה כתוב forgeries or duplicates of existing objects, אבל נקבל את זה. אז פחות או זה נראה כמו בן אדם, אבל לא הרבה יותר מזה, אני מסתכל על זה, רגע, הופך את זה, ואז הופך את זה חזרה. יש גם את הקעקוע על היד, איפה שהוא ראה את הקעקוע. תשמע, לפי הלבוש, אכן נראה כמו אנשים שמזדהים, הזנטרים, הקעקוע הזה בדרך כלל לא כל אחד אוהב להסתובב איתו, וכמו שנגיד, אני והשותפים שלי באנו לעיר לפני כמה חודשים בשביל לבסס כאן עסקים של הרשת השחורה, ובוא נגיד שאנחנו לא היחידים פה בעיר, ויש כמה שהם טיפה פחות נחמדים מאיתנו, זה מי שאני מניח שאתם מדובר בו. אוקיי, אז מגילה, האם יש לך את היכולת לדבר עם מתים? לא. עם כל המקור מזיז כזה, לא. אבל, רגע שנייה, הוא כותב. אבל הכנסייה שלי יהיה סביר להניח. אוקיי, איך אנחנו הולכים עכשיו להגיע לגופה מפוחמת של מישהו שכנראה נקבר או לא יודע מה עושים עם גופות בעיר הזאת? כשהתעסקת עם הגופות ועזרת לכהנים, אז הבנת שהם הולכים לקחת אותם לחדר המשמר הקרוב לאחסן אותם עד שיתקדמו בחקירה. זה לא טוב, כי הם אמרו שהם די שם עלינו עין עכשיו.
כן. גם וגם אם נפרוץ לשם, איך אנחנו יכולים להחליט כהן שמרחוק שיסכים את זה? רגע, רגע, אחד אחד. מגילה שואל, למה לפרוץ? הוא כותב את זה למחברת שלו. למה לקפוץ אם אפשר פשוט להיכנס ולבקש? כי הם חושדים בנו כרגע. חושדים בכם כרגע. דרך אגב, אמרו לכם, אני מזכיר לכם, אמרו לכם אתמול שאתם לא חשודים, אפילו לא חשודים מרכזיים בפרשה, אתם persons of interest, כי אתם הייתם קרובים ושמתם לב ואינטרסים. אוקיי. כן, אבל למה שהם יתנו לנו את הגופה, כאילו, למה שהם יתנו לנו את הגופה, מה אנחנו קשורים? אם יש משהו שקשור לחקירה, אז הם יבקשו שאנחנו ניתן להם את כל הדברים שקשורים לחקירה ושאנם יבצעו אותה. למה שהם ירצו לתת לנו לעשות את החקירה הזאת? דרך אגב, למה אנחנו עושים את החקירה הזאת? למה אכפת לנו לחקירה הזאת? למה אנחנו עושים אותה? למה אנחנו נותנים לנשם משמר למצוא מי עשה את זה? בגלל שזה היה קרוב לבית שלנו? לבלן ביקשה, אספת את זה, היא ביקשה שניתן לה יום אחד לנסות להבין מה קורה. למה? למה את רוצה יום? אתה רציני שלא אכפת לך שפיצצו והרגו, אוקיי. אנשים על הבית שלנו? נועה לבניין שלך עדיין חפים מפשע. באמת, כן. אבל יש בשביל זה משמר, מה הקשר אלינו? איפה חוש הצדק שלך? אני מסכים איתה על זה. אבל מה זה קשור אלינו? בגלי השיניים של העיר תוכנים מאוד מאוד לאט. ואנחנו אנשי הצדק? את יש את הצדק שעובדת עם הרשת שחורה, כן? אתה הרי בחרת להצטרף לגרי הנדס, אתה אמור לרצות להגן על העיר ולעשות כל מה שאפשר, לא? לא, אני מקבל משימות, אני עושה את המשימות שאומרים לי, אני לא הולך ומתנדב ומפריע לחקירה של הרשויות פה במקום. אוף, שנייה. תמשיכו, כי אני צריך לנסח את המשפט שמגילה כותב את זה. אני פשוט מנסה להבין מה האינטרס שלך. אם שומרי העיר כל כך קרובים לבך, אז בסדר. בבוקר אני אמרתי לבורגו שאנחנו נביא את השרשרת למשמר. אבל לבקש מהם עוד את הגופה, אנחנו סתם ניצור לעצמנו, למה שאנחנו נעשה את זה? מגילה כותב, אני יכול לבקש את הגופה ואף אחד לא ישאל למה, אבל אני לא מקבל שום מטבע או מערכת יחסים כלשהי בין המשמר אליי. אין לי שום אינטרס לקיים את זה. והוא מסתכל דווקא על האלף של הסנטרים. במבט של, לפחות, ואז הוא כותב, לפחות שהזנטרים ישלמו על הלחש. אני אזכיר לכם להסתכל בהנדאוטס תחת accumulated monies, שזה האוצר הקבוצתי. אתם רוצים לדעת כמה כסף יש לכם, מעבר. It's not the point, מגילה לא ישלם אגורה בשביל שהזנטרים ידברו עם הגופה של עצמם. זה אינטרס של כולנו שזה יקרה. אינטרס או לא אינטרס, זה אנשים שלהם, הם רוצים אינפורמציה על האנשים שלהם שהם ישלמו על הלחש. מינימום, אנחנו נלך, נבוא, נדבר, אבל שהם לפחות את זה. טוב, איך הוא מגיב דרווין? אני מניח, הלכתי שאתם לקחתם איזה רגע הצידה להסתודד. לא, לא, אני עם קרקטר לחלוטין. אוקיי. תשמעו, כמו שאמרתי, זה לא החברים שלי, אבל אני כן אשמח להוריד אותם מהגב שלי, לפחות להוריד את המשמע מהגב שלי. לכם יש את הדרכים שלכם, יש את הדרכים שלי, אני אנסה לעשות משהו, אבל אני לא מתעסק עם מקדשים. מגילה מסתכל עליו קם והולך פשוט, כאילו. אוקיי. מגילה. הולך. אנחנו יודעים כמה בדרך כלל זה עולה לדבר עם מתים?
אתה יכול לשאול מקדש? נחת מעצמה שלישית. כן. זה לא כזה משנה אם מגילה לא רוצה להשתף פעולה איתה. כן, הוא באמת, הוא גם... לא, אבל מי הוציא את הגופה? כי אם אתה תלך, כמעט תלכי לבקש את הגופה, זה לא יראה טוב. אנחנו צריכים מישהו שיבקש את הגופה שלא קשור. מגילה הוא הדמות שלך, שזה... כן. כן, כן, אני אומר. מגילה גם שייך לפורס גריי, יש להם איזשהו השפעה, יש מראי, אלא שתי ארגונים שרוצים לשמור על החוק. אין בעיה, אבל אני אומרת, אנחנו צריכים את מגילה, גם אם הוא לא רוצה לשתף פעולה, אנחנו צריכים את מגילה כדי להוציא את הגופה, אם אנחנו רוצים לדבר עם הגופה. מסתכל על זה מגילה. הגופה נמצאת כרגע במשמר, באחד מהמקומות של משמר העיר. את רוצה ללכת עכשיו לגנוב את הגופה? זה מה שאני שואלת. או שאת רוצה ללכת לנסות לבקש מהמשמר את הגופה? אם אנחנו הולכים לנסות... שתבקש מהמשמר, ואני בעד. אני מעדיפה, אוקיי, אז בואו נלך, אז אני לא מבקש את הגופה מהמשמר, שמגילה יבקש, אין בעיה. אוקיי. מגילה עצוק בלזרוק פבלס, שהוא הטיל עליהם לייט לתוך הבאר למטה. אוקיי, תגיד לי כמה לדעתך, אם אתה מסתכל על מקור אור באופן ישיר, כמה הוא באמת אפשר לראות אותו גם בתוך חשיכה מוחלטת. אני חושב, הוא מופיע כ-60 פיט, אבל... הוא לא טועה, עושה 20-40. אה? לא טועה, הוא עושה 20-40. כן, זה... אז בוא נגיד שאתה פשוט ככה משליך אותו, פשוט ככה נופל למטה, אתה רואה כמה הבאות מופתעות ככה מהצד כשרואים מישהו זורק משהו במקומה השנייה, הוא נופל לתוך הבאר ופחות או יותר אחרי איזה שנייה או שתיים כבר האור נהיה חלש מדי ונעלם בפנים ועם כל הרעש פה אתה אפילו לא שומע את הפגיעה. אתה עושה את זה עוד פעם? הוא יורד לקומה הראשונה ועושה את זה עוד פעם, כן. אז אתה מקשיב טוב טוב, אתה שומע זה נופל תוך איזה 2-3 שניות אתה שומע כזה פינג למטה. הוא מתחיל לנסות לחשב משהו שאין לו שום יכולת מתמטיקה באמת לחשב, זה מה הגובה מול מה הצליל. גלגל אינטליג'נס. אבל הוא מנסה לחשב אותם בכל זאת. גלגל אינטליג'נס. אינטליג'נס. וואו, היום זה לגלגל כמו, כן. זה לפי דעתך סדר גודל של 100 פיט, איפשהו בין 100 ל-200. אוקיי. ואז ככה איזושהי אישה צעירה ככה בא ניגשת גם ככה לקצה המעקה, ככה מסתכלת למטה. זה מעניין. מה המטרה בזה? הוא ממשיך עם המחברת. לראות אם אור מגיע מלמטה, לבדוק כמה גובה. מסתכל עליה בכזה, כמה את שוקלת? והוא מסתכל עליה ועל הבאר. כשאתה מתחיל לכתוב ומגיש לה את זה, אז בדיוק ככה מסתכלת על זה, לא מסתכלת עליך, אתה פונה אליה, ואז אתה קולה שבדיוק רק עכשיו ראתה אותך, וככה לוקחת צעד אחורה, ואתה לך, לא רוצה שאתה כמה שוקלת. יותר מדי! ובורחת משם. אתה שומע את יגר צוחקת דרך מגילה. אוקיי. ומתיישב ומחכה לאחרים שיגיעו. מה אתם עוד רוצים לעשות פה? יש לנו פה עוד משהו לעשות פה? נראה לי שזה זהו, לא? אוקיי, אז מה עכשיו? אז אני יורד למגילה. מגילה, שמע, אנחנו צריכים את העזרה שלך. אתה יכול ללכת לבקש מ... לנסות, לבקש ממשמר את אחד מהגופה של זנטרים? אוקיי, תודה רבה. כן. זה 90 מטבעות זהב. ברור, ברור.
אין את זה. לאן? איפה היא? שנייה, לאן? איפה את? כולם ביחד. כולם ירדו, אוקיי. אני רק אזכיר לכם שלפי הליגה גולד זה לא מטבע שעובר בין דמויות. אז איך נעשה את זה? אמור להיות לנו אוצר קבוצתי. כן, נכון, יש לנו אוצר קבוצתי. חוץ מזה שכחתי להגיד שיש לכם פושן אוף הילינג לשימוש לסשן הזה. אל תשכחו. מישהו יודע את אוצר קבוצתי שלנו? הנה, אוקיי. אז בואו נעשה הצבעה משהו. אני לבל הבא יוכל לעשות את זה באמת, אבל כן. סליחה, מי ש... לכולכם מול את מספיק רינאון בשביל או פורשן אוף הילינג או בשביל פיסת ציוד כלשהי ששרה מהזהב הפחות. כן. מהזהב הפחות? two bladed scimitar. Double bladed scimitar לא חוקי לליגה. אני אסתכל לחפצים אחרי זה ואני אבדוק. בסדר, זה משהו, מה שאתה חושב, תחשבו, לא, אני יכול פשוט להגיד, אני רוצה שיהיה לי שיקול ריפוי למקרה הצורך. זה גם לגיטימי. אוקיי, מה עושים? אוקיי, אז מצביעים. אתם באמת רוצים לבזבז חצי מהכסף שיש לכם ולדבר עם רוח של מישהו שמת שיכול להיות שישקר לכם? אם אנחנו רוצים לעזור... פוינט. אתה רוצח שלו, למה ששקר לנו? כי הלחש לא הולך לדבר עם הרוח שלו, לא מחייבת שהוא יגיד את האמת. איזה אינטרס יש לו לשקר לנו? איזה אינטרס יש למישהו להגיד את האמת? רוצים לתפוס את הרוצח שלו. הוא צועק עליך בקול שלך, מרגל, מרגל. אוסף פספאם. לא בטוח שהוא ישתף איתך פעולה. בוא נגיד ככה, הסיכוי שהוא ישתף איתך פעולה מול העלות והתועלת של כל הסיפור הזה, יכול להיות שלא כדאי לעשות את זה מההתחלה. אז למה הצעת לעזור לכיוון הזה מלכתחילה? אני יכול לעשות את זה, אבל אם מישהו אחר משלם על זה, אני לא אשלם על זה, ולא נראה לי אינטרס כדאי לעשות את זה אם זה מגיע מהכיס שלנו. אוקיי, אז אוף פליי, אני כשחקן אומר שנצביע על הפעולה הזאת. אוקיי. את הפלחש. אני כשחקן, אני חושב שזה פשוט לא כדאי. אוקיי, אני בעד. אוקיי. אז מה עושים? חכים למיקה וספיר שיגידו אם הם בעד או נגד. הבעיה שאני מסכים שלכם, זה הקטע. חוץ משמיקה צריכה ללכת לדבר עם איזה חתול לבן, אוקיי? נשאיר את זה בצד. עוד לא יצא את החתול הלבן. כן יצא לנו לדבר עם החתול הלבן. לא במשחק הזה. כן במשחק הזה. אתה בטוח? כן, במשחק הזה. כן? מגילה החזיק אותו שהוא אמר את זה למישהו אחר. אוקיי. נכון שאני חושב שאמרנו את זה, פשוט מיקה לא הייתה באותו זמן. כן. אוקיי. נכון, אז יש גם את זה. שמעתי אותו, כאילו, אני הייתי בקטע של החתול, זה היה קטע בדיוק לפני שעזבתי, אבל לא משנה. כן, אז החתול תכלס אמר לך... כן, הוא אמר עם האמרלד אינקלייב או משהו. ולהגיע לפלקון מיר. כן. אז זה. אני מסכים יותר עם מגילה. לאן שמי, עד כמה שאני רוצה כן לתפוס את הבן אדם הזה, אז... זה לא נראה לי... לא נראה לי אפשר כרגע, לפחות לא בדרך הזאת. זה לא עניין של לא
זה לא כדאי, זה לא לא אפשרי. אם היה לנו 9,000 מטבעות זהב, הייתי אומר לך, יאללה, לך זה. אבל זה... אני חושב לך את צ'אנס בחיים, אם אתם כל כך נגד, אז אוקיי? נמצא דרך אחרת לחקור את כל החר הזה. עכשיו לילה ואתה מבט אליה את הבוקר להחזיק בה בשרשרת. כל עוד יש לנו תגולגולת שלו, אז כאילו... כן, מה השרשרת הזה לנו? סרפלט הפלסטים, זה שרשרת עם... זה נקלס אוף פיירבול, זה עם שני חרוזים נותרים. כאילו הבנתי שהיא עושה משהו, אני אומרת שכאילו זה לא משנה אם יהיה לנו את השרשרת או לא בשביל לדבר עם הזה, אבל... ניסינו מהשרשרת הזאת להוציא מידע כדי להבין מאיפה היא באה, נכון? אבל אנחנו לא מצליחים להוציא שום מידע. אתם רוצים ללכת להתחיל לחפש חנויות, חנויות בעיר שיכולות שמכרו את זה? להבין מי... כבר אמרו לנו לא פעם שזה לא הגיע ממוכר... רשמי בעיר, יותר מקומות יותר לא רשמיים. חוץ מזה שמסחר בחפצי קסם זה משהו שהולך בדרגים הגבוהים מאוד, לא לכל מנדה ברחוב יש חפצי קסם. אפשר לשאול את היד האפורה אולי, כי אם אנחנו מדברים על הדרגים הגבוהים... היינו שם לפני כמה שעות. אז לא שכחתי. כיוון אחר שיש לי זה לחזור חזרה לאזור האירוע ולהתחיל לשאול ניצולים את המוכרים באזור. כן, נראה לי שזה יהיה רעיון טוב כרגע. אוקיי, אז בוא נלך את זה לפחות עכשיו. אוקיי, טוב, אני אסדר את זה מחדש, אבל בינתיים נעשה את זה ככה. כשאתם מגיעים חזרה בערב, אז כמעט הכל כבר פונה. הגופות פונו, האזרחים כבר חזרו למעשיהם. יש פה עדיין רק, עדיין יש פה כוח משמר וכוח מגן מסתובב. לוודא שהסדר נשמר וששום דבר לא חוזר על עצמו ואף אחד לא עושה שטויות. חוץ מזה נראה כאילו השכונה חזרה לסדר הרגיל, חוץ מכמה כתמי דם על המדרכה שעוד לא צריכו להוריד לגמרי, ופשוט הצד החרוך של הבניין. אנחנו עומדים שם, קארן. תראית מלן, אני חושב שיש משהו בדברייך. אולי אתה עדיף ללכת זה, לתשאלי, אנחנו אין לנו שום כיווני חקירה אחרים. אנחנו באמת רוצים למצוא משהו, זה הדרך היחידה. אם אנחנו רוצים לקדם את עצמנו לאנשהו, כי פינו פה הכל, אנחנו... אפשר לנסות לעשות פה עוד חיפוש, אבל... הם כבר פינו הכל. אם היינו מחפשים אולי קודם או משהו, אבל... עכשיו זה חזור לנו. אוקיי. השאלה היא אם... בואו, מה אתה אומר? אני רוצה... כאילו, נכון, אתם צודקים, אבל אני רוצה להסתכל עליי דיבה על זה עכשיו עוד פעם, לנסות אולי פספסנו משהו. אוקיי, אני אעזור לך. רן גם זאת. מה אתה מסכים? אמרנו שהיה ננס שברח ואז היה פיצוץ? כן. ככה זה... והננס נהרג? בין הגופות ראיתם גופה של ננס. ריסייג' מישן? טוב, אז בואו נעשה חיפוש, אנחנו מחפשים. מה אתם מחפשים? יכול להיות שמחר בבוקר אני אוכל להטיל דיוויניישן פרשן אחד. טיל דיוויניישן? לוקח אותנו לאן. זה מחר בבוקר, אין בעיה.
לא מה שמעתי מה אמרת. אני חושב להטיל איגל על החפץ ולראות אם הוא לוקח אותנו לאנשם. להטיל מה? דיווינישן ספל, עוצמה שנייה, איגורי או איגרי. אוגורי. אוקיי, אוגורי. אז מחכים עד מחר ומטילים אוגורי. אוגורי נותן לך תשובה לגבי החלטה שאתה, לגבי מה שאתה הולך לבצע בחצי שעה הקרובה. אוקיי, האם להחזיר את החפץ למשמר או לבלשים זה רעיון טוב? ככה אתה מנסח את השאלה? כן! אוקיי, בלה בלה בלה, specific action you plan to take within 30 minutes. Good result, bad results, both good and bad results. זה אתה מקבל שום תשובה. הוא מסתכל על הדבר הזה ו... אתה יודע מה שום תשובה אומר. אתה יודע מה המשמעות של אין תשובה? לא. שזה תוצאות שהן לא בהכרח ממש טובות ולא בהכרח ממש גרועות. הוא כותב לכם, מי שגילה וכתב את הלחש הזה מיילים, צריך לחטוף את השני בידים האלה של הכדור אש. דרך אגב, זה... זה עולה 25 GP להטלה. כזה אני זה שוב. זה לא עובד. זה לא מועיד. זה הלחש. הוא עולה 25 GP להטלה, אז אתה תוריד מהרשימה שלך. הפיצוץ היה לבניין הזה, נכון? כן. אפשר לבדוק, אבל הם עומדים שם, יש משמר שעובד. המשמר מפטרל באזור. אפשר לבדוק, לעשות פה חיפוש, לראות אם הם פספסו משהו? לראות אם הם פספסו משהו. כן, כאילו לראות אם נשאר משהו מאחורה שיכול להיות מתאים והם פספסו אותו. גלגל פרספשן. אפשר לעזור? כן. אז אדוונטג'? כן. מה שאת מזהה, מה שאת מזהה בהמשך, רגע, זה אדוונטג' שאנחנו מחפשים ביחד, זה דבר שונה. אדוונטג', אוקיי. מה שאתה מזהה לאחר המעשה זה שהיו פה כ-12 גופות, בערך חצי מהם שמאל, לעומת דמוי אדם. ו... יש פה בהחלט שאריות של בוץ ורפש שלא ניקו לגמרי. של מה? בוץ ורפש שלא ניקו לגמרי. ומהניסיון שלך זה מזכיר לך התוכן הסטנדרטי של הביוב. אוקיי. וזה נמצא, נמצא באזור שבו אמרו לך שהננס היה. בוץ ורפש כאילו של הביו. מה? כאילו בוץ ורפש כמו, כמו של ביו. כן. אני יכול לחפש את אם יש שם איזשהו... זה כאילו הרצפה נראית חלקה, אפשר לראות אם אולי יתאר לי דרך שם להיכנס לאנשהו? מה? שוב? לא הבנתי. כאילו, אתה אומר שזה כמו שיש בוץ ורפש של ביוב, אז השאלה היא מאיפה זה הגיע, אולי יש שם צינור ביוב שהוא התפוצץ בשביל להיכנס. לא, אין פה שום דבר, שום פיצוץ כזה, אבל זה נראה כאילו הסימנים מגיעים ככה במין שביל מעבר לרחוב. אוקיי.
אוקיי, אז אני אסמן לכולם ואני אראה להם את השביל, ואומר, אולי ננסה לעקוב שנייה אחרי זה. אוקיי, טוב, איזה דרך. מגילה לוקח עד, שם אותה במים נקיים וסותם את האף שלו. פשוט מגלגל את הבד על האף. גלגל סרוויבל. יופי, הצלחתי להצביע את עצמי. לא, התכוונתי לקאלן, התכוונתי לקאלן. אפשר לעזור? לא צריך. פשוט צריך. אוקיי, אז אתם יכולים לעקוב אחרי זה, זה פה ושם, זה קצת הבלי של העיר מנקה את זה מדי פעם, ואתם צריכים לעקוב אחרי זה עד איזה בערך קילומטר, ואתם רואים כניסה לביוב. ושם זה נגמר. אז ניכנס? טוב, לאן שמה חתיכה דברת גם על הפנים שלה? על האזור, על אזור האף, יאללה. זה של הביוב. מה התוכנית? מה הכוונה? לאן קודם כל מסתכלת שאף אחד לא מסתכל על כיוון שלנו, של עובדים אחרים? אתם די פותחים ביוב באמצע הרחוב. יש תנועה רעה של אנשים כרגע? זה לא רחוב ראשי, אבל כן, יש אנשים פה. יש משמר? לא כרגע. אוקיי, יאללה. אנחנו בלילה או ביום? אני לא הבנתי כאילו אם קפצנו יום או לא. לא, קפצנו יום. חשבתי שאנחנו עושים את זה באותו לילה, בסדר. כן, בגלל שהוא עשה את האוגרי, אז כאילו זה, אבל אנחנו רצינו לחפור באותו לילה. אוקיי, אפשר להגיד שעשינו את זה לילה קודם. כן, אני כאילו ממש הבנתי את זה ככה. אני לא הבנתי, כאילו, אני ברגע שאמרת בגלל שהוא אמר אם אפשר לחכות יום, ואז כאילו הם עשו כבר את השריפה הזה, אז חשבתי, לא הבנתי למה קפצנו יום. צריך לבקש... בסדר, אלון, הכל בסדר. אפשר לעשות את זה ביום. נכון, הכל בסדר, ולכן אנחנו אומרים שחזרנו. אני שואל. אוקיי, אז מה התוכנית? הם יורדים לביוב ואז מה? אני רואה המשך של כאילו של עקבות. זה פשוט מלא מהסוג הזה ברפש וביוב ובוץ ושאריות נחמדות פחות פחות. מחפשים על הקירות את כמו סמנים שראינו אז, מחפשים אפשר לראות משהו משם. אני מטיל לייט על פבל. אתם לא רואים סביבכם סימנים של של הזן הזאת. לאן לחפש טביעות הרגליים של נורם? של? של ננס. גלגלי סורבל. זה מה שאני רציתי לעשות. אפשר לעזור לו? כן. מגילה מחפש מקום לא ידרוש שזה נקי. אתה לא מוצא כזה. זה במה. אפשר לראות שבאמת יש סימנים על הסולם של הרפש, ואז יש באמת מגפיים קטנות שהולכות על על המדרגה הקטנה שיש פה, ואז זה פשוט אל תוך הביוב. מגילה מסתכל על העקבות שהם עצמו, מסתכל עליהם, מסתכל על העקבות כזה, ואז כותב במחבט, אולי 90 זהב זה לא כזה הרבה כסף כזה. אתה לזה שהציע שנלך לצוד איזשהו פושק נפשות לפני יום וחצי? כן, אבל מלוכלך פה. אוקיי. תבקל את עיניים. אפשר לנסות משהו? אני עושה דיוון סנס, אולי אני אמצא איזה משהו כיוון, אם יש איזשהו אנשים בסביבה, חוץ מאיתנו. בוא נגיד ככה, איך שמזו תואר בספר, דיוויין סנס זה פשוט עוד חוש מעבר לשמיעה, ראייה, אורח. הבנתי. ואתה לא מרגיש כלום, אתה בעיקר מריח חרה. לא הבנתי, לא מצאנו עקבות? מצאתם עקבות שמובילות פחות או יותר מיד מהביוב למדרגה הקטנה שאתם עומדים עליה, לסולם ולמעלה. הבנתי, כאילו כי הכל מלא ברפש. הכל מלא פה בביוב. כאילו, אבל בביוב עצמו, אין עקבות שמובילות לאיזשהו מנהרה? לא. עד איפה הרפש מגיע לנו? כאילו, עד איזה מקום בגוף מגיע לנו? לא, אתם יכולים לעמוד על מדרגה קטנה שאליה יורד הסולם,
אבל מעבר לזה זה כבר ללכת בביוב. אוקיי, אז תכנו לרדת של ביוב. הביוב הזה, אז יש שתי כיוונים, כמה כיוונים יש לנו אפשרויות? שתיים. ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. כשאנחנו יורדים למטה, אין בביוב הכיוון? מה? איך? זה רפש, זה המון רפש, כאילו, אתה יודע, אי פעם ראית בי? זה רפש. אוקיי, זה הרמת רפש לך, שתפיית הרגל עושה בו אימפרינט. לא, זה נוזל, זה נוזל חצי מוצק שפשוט זורם מכיוון אחד לכיוון השני, ואתם יכולים ככה, אם תסתכלים על זה, מדי פעם באמת לזהות באמת חתיכת חרה, דג זהב, מישהו זרק מטלית פנימה. אז אין שום עקבות בתוך הביוב. לא. אבל יש לנו עקבות אבל כאילו לאן הוא הלך, אז אפשר ללכת מאיפה שהוא בא. באנו מהשובה. ונחזיר אותנו לשכונה שלנו, לזור. לכאן הלכתם, אתם יכולים להסיק שהוא היה בביוב, יצא מביוב והלך אליכם ומתי שבדרך התפוצץ. כן. אוקיי. אוקיי, אז כמו שקלן הציע, אז הם מחפשים סמלים על הקירות, משהו שהם... אין סמלים על הקירות. אין סמלים על הקירות. טוב, דנד מלא ב... כן, מלא בחרה. מלא בחרה. סוף סמלי ליום הזה. לא רוצים לנסות כיוון ולהבין, לא. זה, כן, זה יכול להמשך ל... לביוב קרולינג. לאן בעד כאילו כן ללכת ועד שנגיע לסולם הבא, ואז מקסימום נלך חזרה. אולי הוא הפיל משהו, אולי הוא עשה משהו במשך הביוב. כן, וימין או שמאל אלן? מה חושי האלפים אומרים לה? ערן? מה? מה חושי האלפים אומרים לה? שמסריח פה. טוב, אז שמאלה, נגיד. אתם הולכים משהו שהוא נראה לכם כמו איזה שני בלוקים ואז יש עוד סולם. חוץ... מה? חוץ מחר האנג'ון לבוא. כלום. טוב. אז כן, בואו נחזור, זה לא... זה בלנד. טוב, בואו נעלה פה. טוב, אפשר להעביר יום מבחינת. לאן אתם הולכים? עולים בסולם נראה לי. ואז? הביתה. הולכים להתקלח, כן. כן, לא קשה לכם למצוא את הדרך חזרה הביתה, אתם רק הייתם שני בלוקים מחוץ לדרך, והולכים לישון בבוקר, מטיל אוגרי שלא נותן לו יותר מדי. אוקיי, אז מה אנחנו רוצים ללכת אולי לנסיג את הגופה? לנסות לדבר עם הגופה? אנחנו יודעים שהננס בא מהביוב, אז כך שרוב הסיכויים שהוא מהחבר'ה שאז באו מהביוב. מגילת על המחברת שלו. אולי נדבר עם הגופה של הננס דווקא? גם זה אפשרי. כן, נכון. למה עושה שוב פייסבוק? מגילה פותח את הפוטר, עושה מין קלק כזה לכיוון הלאה. קליק. לא, דיברנו על זה אתמול בערב ולא הסכמתם, מה? חשבנו שאנחנו נדברים על הזנטרים לדעת שדיבורים מתים, לא על הננס. מה תשאל את הננס? שכן יקיד לך את האמת לפי הגילון שלך? האמת היא שלנו צודקת, אני קשה להסכים עם זה, אבל אני צודקת במקרה הזה. בגלל שכאילו הננס יש יותר, הננס נראה שכאילו הוא התפוצץ. נראה שהננס הוא עשה פה משימת התאבדות. ככה זה נראה לי. אז מי זרק את ה... אתה שואל את הנה, הייתה עדות שהיה ווש של כדורי שהגיע מ... ממקום אחר? במקום אחר. הוא היה המטרה. הוא היה המטרה? חשבתי שהוא התפוצץ. אוקיי.
אפשר לשאול את החתול הלבן, כי הוא ראה את הכל, אבל... אז אתם רוצים ללכת לחבר'ה האלה לנסות למצוא את החתול הלבן? לאן שאמרנו ללכת? אפשר גם שבואו וננסה לדבר עם המשמר, אולי הבלשים כן יסכימו איכשהו להגיד לנו מידע שהם גילו כיוונים. נציע את העזרה שלנו. אפשר לנסות. לנסות. אפשר ללכת למה שאחת לדבר אמרנו. אוקיי. משמר חתול? מה? אני אומר לך חתול חתול משמר אחר כך. נתנית להם לדעת עבודה לבד, למשמר. סבבה. אז מה אתם עושים? כשהחתול אמר לנו ללכת. אוקיי, החתול לפנה אתכם למקום שנקרא פלקנמיר, שהיא מין אחוזה בסאות' וורד. נו, תעשה זה. תעשה זה. כן, לשם. כשאתם מגיעים, אתם מוצאים באמת, האחוזה עצמה יושבת בקצה של איזשהו אוסף בניינים בתוך איזו שכונה יותר קטנה ומסוגרת. זה מקום מאוד גדול, מאוד מרשים, וכשאתם מגיעים לשערים אתם פשוט רואים איזה שערי מתכת כלשהם, והם סוגרים מה שנראה כמו גן יפהפה. מה אתם עושים? מה שאמרנו זה אנחנו עדיין בבוקר צהריים כזה, נכון? בוקר? בוקר שאחרי הכדורש. אוקיי. אז דופקים בדלת? אתה דופק, אתה די מרשרש על השערים, מקווה שישמעו אותך. אתם מחכים איזה דקה, שתיים, ואז אתם רואים מישהו שנראה כמו... הוא לבוש כמו משרת, לבוש מן חליפה לא נורא איכותית אבל מאוד מאוד מסודרת ומדוקדקת, וכשאתם מתקרבים אתם רואים שזה לא בדיוק חליפה, הוא לובש מן אוסף של בגדים וגלימות והכל ככה בצבעי ירוק שונים, והכל פה בסימן טבע וצמחייה. פשוט ככה ניגש לדלת עם מפתח פותח את השער, ופשוט פותח את השער, מזיז את הצידה ומזמין אתכם להיכנס. תודה רבה, נכנס. כשאחרי שכוכן... אני נותן לחצי אורקית להיכנס לפניי, במין מחווה כזה, אחריך. אחריך. חצי אורק. חצי אורק. חצי אורק. הוא פשוט ככה, ברגע שאתם נכנסים, הוא סוגר את השער ונועל אותו אחריו, מוביל אתכם דרך כמה שבילים אל תוך משהו שהוא כנראה איזשהו גזבו באמצע גן מאוד גדול ויפה, ותוכל שאתם הולכים יכולים להרגיש פשוט איזה מין רוח נושבת לידכם וקצת מייללת, אבל לא משהו יותר מדי מטריד או רציני, והוא פשוט מזמין אתכם ככה לשבת סביב השולחן קטן, וכשכולם יושבים הוא ככה מחייך, מרכין את ראשו ואומר, שלום, אני מלנור פלברנץ', אני שומר הקרקעות באחוזת פלקנמיר. אני מקווה שהמסר שלנו לא היה משונה מדי. הוא מסתכל ישירות על קלן כשהוא אומר לו. היא בבעיות טכניות, כן. לא, לא, אני פשוט צריכה איזה... כן. לא, לא היה משונה מדי. אתם מדבר איתנו. כן, אני... כמו שאמרתי, אני שומר הקרקעות. זאת אחוזת פלקנמיר בבעלות המשפחות האצילות טארם ופלקון. ואפשר להגיד שזה המעוז בממצולות של מובלעת האיזמרגד. אני מניח ששמעתם עלינו כבר. בערך, שמועות רק.
אז נעים מאוד להכיר. אני אכיר מה זה מוגלת המזמדר דרך אגב? זה אחת הסיעות היותר גדולות בפיירון, והם בעיקר דוגלים בשמירה על הטבע והרחקת מפלצות, דברים כאלו. אוקיי, תודה. אז בדרך כלל מי שיש פה זה אותי, אני מלנור, ואת ג'ריס. וכשהוא פשוט ככה מחווה לכיוון האוויר, אתם מרגישים ככה מין רוח עוברת דרך הגזבו, ופשוט לוחשת ככה דרך העלים. שלום, ספיריט. זאת ג'ריס פלקון, היא הצילה לשעבר, חצי אל כרגע, אני לא לגמרי בטוח, היא יודעת יותר טוב ממני. היא הנבחרת של מילקי, וככה הוא מסתכל על מגילה ככה מלמעלה למטה, מעריך אותך, אני מניח שאדם כמוך יכול להבין. אני אעשה Eyes of the Grave. אוקיי, תסביר. אה? תזרוק את זה לצ'אט. מנסה לעשות את זה, הנה. אוקיי. She doesn't register as undead. So she's a spirit. זה יותר מזה, היא לא undead. אבל אתה... אתה מזהה איזשהו משהו ברוח שנושבת, אבל אתה... זה כאילו היא בכל מקום. הנוצות שלו מתרחבות והוא מקטין את עצמו בכיסא כמה שיותר ומרגיש מאוים. בכל מקרה חשבתי להציע לכם, למי שרוצה, כמו שנראה לי שפה חברנו אנחנו מצביע לכיוון קארן. אולי יותר מתאים לאינטרסים שלנו? אם תרצו אולי להצטרף? יש לנו שאלה קודם. החתול הלבן. כן. זה... מה הוא? הוא חתול לבן באמת? הוא חתול לבן. אני אוהב להשתמש בחתולים, עויונים, או עכברושים. כל יצירי הטבע הטובים בשביל לשלוח הודעות. יש אפשרות, הוא פשוט יכול להיות שהוא ראה משהו אתמול שאנחנו צריכים לדעת עליו. אני בספק אם הוא יכול באמת להגיד משהו, הוא רק משמש בשביל שליחת ההודעה, ואני גם כנראה לא יודע למצוא אותו אם אני ארצה. הבנתי, אוקיי, בסדר. עכשיו שאלה באמת, כאילו, אוף פליי. אני יכולה להצטרף, כאילו אני יכולה לוותר לפורס כאילו על השני ולהצטרף לזה, שכאילו... כן. הבנתי אותך. יש לי שאלה באמת לנושא הזה, אני קוטע את כל הרצף הזה. פיצ'רים, אביליטים, לנגוויג'ז של בקראונדס שוויתרת עליהם נעלמים? לא, אתה טכנית לא מוותר על הבקראונד, אתה מוותר רק על הפיצ'ר. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אני צריך לחשוב על זה. אם תרצו בכל מקרה להצטרף, אני פה. אני כנראה אשאר פה, ואם תרצו, אז יש לי באמת מטלה קטנה שאני אשמח אם תטפלו בה, כדי להראות שאתם דבקים במטרה. אוקיי, זה אנחנו מוכנים לשמוע. כמה מהחוות החיצוניות למצולות, היו להם כמה התקלויות עם דחלילים עוינים בימים האחרונים, איזשהו יצור שהוא קם לחיים, הם שחטו בקר, רדפו אחרי סוסים, הפחידו חוואים, זה לא נעים. ובינתיים אף אחד לא נהרג, אבל אי אפשר באמת לסמוך על מגן העיר שעשו משהו בקשר לדברים האלו, כשזה באמת נמצא כל כך רחוק. אבל אנחנו מאוד נשמח אם מישהו יכול לעשות משהו בנידון. אוקיי, איפה החוות האלו? מסביר לכם בקצרה... שאם יש חוות, רגע אני אפתח את הדבר הזה באמת. וואו, זה הרבה. בינתיים מגילה כותב במחברת לכולם. אתם בטוחים שזה דחלילים ולא טינג'רים שהם מפחידים סוסים? רגע. כן.
כן, יש הרבה חוות מחוץ למצולות, הם נקראים בשם הקולקטיבי אנדרקליף. עיר. ובעיקר באזור... להתחיל עיר כזאת, כן. בעיקר באזור כפר תת-צוק, אבל באזור שם. לא, פה. כן. אוקיי. אוקיי. אנחנו יכולים אולי לטפל בזה? שנייה אחת, אנחנו צריכים לדבר. כמובן, כמובן. אתם רוצים שאני אלך לנסות להשיג מידע ואחר כך אני אלך לנסות לטפל ביצורים האלו? מגילה כותב במחברת שלו, האנשים שאנחנו מנסים להשיג מידע עליהם כבר מתים, אלה עדיין לא, אז אולי כדאי שנמנע מהם למות לפני... זה באמת. יש בזה משהו. הוא מסתכל מין לוגיקה כלשהי כזאת. סליחה, עד הסיילבל לוג'יק. אני אמור להיות קצת אינטליגנט, אבל לא. אתם עזרתם לי לתפוס, לנסות ללחם בדראו, אין לי בעיה לעזור עם הזכירים האלה. נטפל בזה, ואז נסתכל איך מצליחים למשוך. אולי המתנוציה נוכל אחר כך, המשמר יעשה את העבודה שלו חלק ממנו, ואנחנו ננסה להציע מידע ולנסות להמשיך משם. כן. אתם שומעים קול של גמד בוקע ממגילה שאומרת, בוא נעזור למחבקי העצים האלה. בוא נעזור להם? מה אמרת? למחבקי העצים. גמד כבד כזה, אז שומעים דרך המקור שהוא כבד. אוקיי, אז זה, אנחנו נטפל בזה, הם באים בלילה, ביום, יש כאילו הדחלילים האלו. אין לא. באמת שום סדר שאנחנו שמנו לב אליו, לפעמים זה קורה ביום, לפעמים בלילה. טוב, בוא נלך למצוא מה קורה. אתם יוצאים, הולכים דרום, יוצאים דרך שער הנהר, ופונים לכיוון כפר תצוק, והולכים שם להסתובב ולסייר, ופחות או יותר בכמה שעות שאתם מסתובבים שם, אתם לא מוצאים, לא נתקלתם בשום תקלה נראית לעין. אנחנו יכולים לשאול את האנשים שבכפר על הנחלים האלו? כן, בכל זאת שאתם שואלים שם, אז כמעט כל אחד שאומר, כן, החווה של, של דייבי, אישה מצפון, נתקפה לפני שבוע, אכלו לו את הפרה הכי יפה שלו, ואני שוכר ואומר, כן, ואתמול תרנגולת נעלמה לי, לפני כמה ימים תרנגולת נעלמה לי, אז זה עוד דומה לכל העיירה. או שזה דחלילים, או שזה גל של גניבות צאן ובקר על ידי... הוא אמר שאכלו לו. אמרו שאכלו לו, לא... למי שעשתים את זה, רוצים להפוך לפרות? כן. אנחנו צריכים על זה להבין, ויש שעה שהם באים ביום? זה ילד כאן חזק, זה קורה כל הזמן! ואז אני משאלה, כן, לדייבי זה קרה באמצע הלילה, אבל ראיתי אנשים שאמרו שזה קרה להם באמצע היום. מישהו ראה אותם? את הדברים שאכלו? כאילו, את מה ש... כן, הם יהיו כמו דחלילים עצומים. דחלילים? כן, ככה פורש את הדם שלו בצורה של T, כאילו הוא יצור מעץ וככה מתחיל לדדות מרגל לרגל, ככה... ככה, כזה. טיפוס. יש אפשרות לעשות את זה, בדיקה לראות אם אנחנו מצליחים להבין איזה דבר זה? כאילו, איזה יצור זה? גלגלי נייצ'ר, אני חושב. מגילה כותב על המחברת בזמן הזה. לי יש איזה פוביה מדחלילים, אבל שיהיה. זה לא משהו טבעי. זה איזשהו מפלצת, ולפי מי שברור שזה דחלילים, זה כנראה איזשהו באמת מישהו הפיח רוח חיים בדחליל כדי שישמש למטרה רעה. אוקיי. או איזשהו סוג של משהו דמוי גולם. אתם רוצים לתפוס פה עמדה איפשהו ואיך? איך נקרא? דבר הזה. לא, אני לא צריך לפטרל. בדרך אגב, טוב, הוא הולך, אבל מגילה, אם זה מגיע לזה, פשוט תהיה מאחורה. וככה... הוא
או שאני הכי משוריון שלכם, אני לא טועה. כן, אוף פליי, אתה עושה הכי גבוה בקבוצה. למי? לשניכם. אני? לברבול ולסקרול יש הכי הרבה שריון. כן. אתם נשארים שם גם ללילה? אני אשאר ללילה. עוד מישהו נשאר לפטרק בלילה? אני אמליץ כמה לפידים בסביבה איפה שאנחנו שומרים ויעשה גם אור, שנראה אותם מתקרבים. השאלה אם אתם ממשיכים לפטרק בלילה או שאתם הולכים לישון? לפטרק. אני ממשיך לפטרק. נפטרל או שאנחנו רוצים... כן, כן, אנחנו רוצים לישון. כן, נפטרל בלילה. אוקיי. פחות או יותר באמצע הלילה, כשאתם... נו? כשאתם מסתובבים בין אחת החוות, אתם שומעים משהו מאזור השיחים ש... שליד אחד החוות, ואני מעביר אתכם לכאן. תצליח? לא, על מה אנחנו מסתכלים? כי אצלי זה משהו שחוק על זה. כן. כן, כי אתם פה באמצע חושך, ולא טועה, רק לן אמורה להיות מסוגלת לראות משהו, לן וקארן. אני עם לפיד. אתה עם לפיד, אז בוא ניתן לך לפיד. לפיד. רגע, כבר שמתי לפיד, כי צפיתי אותך. הנה, לפיד. לפיד ומגן. אני רואה רק שחור ואת עצמי, כאילו אין פה שום דבר אחר. אז אתם שומעים רשרושים מהאזור הזה. מהאזור פה. אני עדיין רק רואה שחור, אבל... אני גם רואה רק שחור את עצמי. רגע, זה אמור לעבוד כי יש לכם... כיוונתי לכם גם אור וגם דארק ויז'ן. אני לא רואה אור ולא אמור להיות דארק ויז'ן, אז אני לא יודע. לבורבול אין דארק ויז'ן, אבל אמור להיות מסוגל לראות מעבר לסמן האור. לא. אני לא רואה סמן אור. רגע, כולכם לא רואים כלום? כולכם רואים רק שחור? נכון. וכל אחד רואה את עצמו. וזהו? כן. אוקיי, זה... המסך שחור או רק את הדמות שלנו, של כל אחד מאיתנו? כל אחד רואה את הדמות של עצמו. כן. וכמה מעבר לה? כלום, הכל כאילו מסך, הכל קובייה שחורה. אוקיי, זה מאוד מוזר כי אני רואה שאתם אמורים לראות דברים, בואו ננסה את זה. עכשיו רואים. מאיפה אמרת ששמענו קולות למיניהם? מכאן. אוקיי, תתגנף קדימה ותבחן מה קורה. כן. יאללה, מן. כבר מוציא שריון ואת הגרזן שלי, לליקון. לאן את הולכת? קודם כל אני רוצה להגף. מה, כבר אנחנו בקומבט? עוד לא. כאילו, היא מצוולת לבית, היא מסתכלת מחלון פנימה. זה נראה... רגע, אתם רואים הכל או שה-line of sight עובד? ה-line of sight עובד. line of sight עובד. אוקיי. בפנים, החלון סגור, תריסים מוגפים. טוב. היא לא מטרידה את השכנים. היא הולכת עד שהיא רואה או שומעת משהו. אז את שומעת גם חרטוטים מהצד השני של הבית. אוף.
ועכשיו, רגע, בוא נראה אם הוא ישים לב, אני אומר שלא. מה שאת רואה כשאת מגיעה שם לקצה הבניין זה שבשיח פה יש איזשהו משהו שבאמת נראה כמו דחליל שפשוט ככה מסתובב בשדה, מחפש משהו, תולש דברים ככה סתם, שובר ענפים של, של הצמחייה. לא נראה שהוא שם לב. טוב, מתגנבת חזרה. לא, אומרת להם מה ראתה. בחליל שקם לחיים, מסתובב בגינה פה בהמשך. כמה, אחד, שתיים? נראיתי אחד. אחד, אוקיי. אתם שומעים את סקול אומר לעצמו, I can do this. אנחנו גם שמענו אבל רישושים מהמקום אחר, פה שמענו גם כן. אז לפחות שתיים. אני רוצה להזיז את הלפיד שלי, אז אני רוצה להזיז אותו שלושה משבצות ישר קדימה. אתה זורק אותו? לא, לא, אני הולך איתו, אבל אני לא יכול להזיז אותו אז. אין לי שאלה, אז אני לא יכול באמת... אוקיי, אז פשוט... פשוט הלך ואני אעשה את זה. שנשמע על אלמנט ההפתעה ולא תתקל... כן, את רוצה לנסות... את רוצה ללכת לדחלי שראית משם, הוא הרי לא קלט אותך. את רוצה אולי לנסות לחסות אותו לפני שהוא קלט אותך? או משהו שאת מסוגלת לעשות? את רוצה שאני אראה חץ בדחלי? כן. הדחליל זז? כאילו אם זה הדחליל שלא זז. מסתכלת כאילו בפנים חתומות על כלל כזה של what the fuck. זה שאני אראה בדחליל. אנחנו עושים משהו אחר, מה אנחנו הולכים לעשות? לעשות את טאקל הרצפה? ואת מכירה שה... לשרוף אותו, לשרוף אותו. שאני אפגע לו בכליה, שאני אפגע לו במה? בקש? כן, תפזר אותו. לשרוף אותו! לשרוף אותו! אתה מתחיל לשמוע קולות גם מהכיוון הזה. אוקיי. רוצים ללכת לזה שפה קרוב כנראה? שניהם... הם הולכים להם. יופי. מגילה... שניהם כמה מטרים אחד מהשני, כן? זה לא משנה. כן. צפוף זה טוב, אף אחד לא שם לב אלינו. בקול של דבר. אנחנו כרגע עומדים כולנו ביחד. טוב, אז לאן הולכת ו... חוזרת לאיפה שהיא הייתה? כאילו, אומרת לכם, תשמעו את הקולות, אז תרוצו או משהו. ותורח חץ בפאקינג סקר כמו. אוקיי, אז הדבר ראשון, תגלגל התקפה. ביתרון? כן. אוקיי, 5 פירסינג, 5 סניק. זה נתקע לו בראש מאחורה. את רואה שמה שירית בו זה איזשהו דחליל עם ראש של סק. פשוט ככה נתקע לו בסק ומסובב אותו קצת, וככה תופס את הסק וישר אותו חזרה, ואז אני אבקש שכולם יגרגלו יוזמה. אוקיי. אני הולך לנסות משהו ואני מקווה שזה לא יהיה מעצבן. Go with me. Okay. וואו, היום לא כדאי לי לגלגל בשיט שום דבר. כולם בפנים? לא, חסר לי אחד. חסר לי אחד וורבול. כן. משום מה זה לא עושה לי את זה, זה אני שיצא לי 6. שנייה, תפוס את וורבול, תוסיף לו תור. תוסיף לו, תוסיף אותו, אוקיי, 6, אוקיי, ו-descending, אז לן, you want initiative, go again. הוא עכשיו באמת שם לב אלייך, הוא מסתובב אלייך. טוב, היא בורחת משם.
הייתה פה, אחת, שתיים, זה... אם תשתמשו ב... אם תשתמשו ב... ב-Way Points, זה הדגים בדיוק כמה בדיוק. האזור הזה של השיח זה שיח או עץ? זה עץ. זה הטרן או שיכולה לעמוד מתחת? לא, אפשר לעמוד מתחת. זה עץ. כן, הולכת. כאן... בוא נעשה כשנעשה... סטלף. אז מתחבד מאחורי הגזע. כן. סורי, זה עשר. כן. ו... רדי אקשן שהדחליל מגיע, אני יורה בוחץ. אוקיי, אז... קלן. קלן, אני רואה... כאילו, קלן רואה כרגע את הדחליל? לא. לא, קלן לא רואה כרגע את הדחליל. הוא התקדם לאן ש... רק שנייה, לאן חזרה? לאן רצה חזרה? היא הספיקה לרוץ חזרה? היא הלכה קצת אחורה. הלכה קצת אחורה, אז כאילו לא ראה אותה מגיעה. אז אני אעשה משהו על הרכבה לעשות ולהתקדם פה ככה. רגע. עד שהוא יראה משהו. אוקיי, אז דבר ראשון, מכאן, אתה כבר יכול לראות גם את הדחליל הזה פה, וגם עוד אחד כאן, שברגע שאתה מתקרב, שם לב ומסתובב עליך. אוקיי. אני אעשה משהו שמאוד רוצה לעשות כבר הרבה זמן, והוא יהפוך. היחיד שישתמש בווילד שייפ שלו ויהפוך להדרוסאורוס. הדרוסאורוס. או, לא הכנתי לך חיות. גם אני לא. היה כדאי להציג, להגיד דברים כאלו. בוא נראה, אני יכול למצוא משהו מהר. אורי, כן, אני לא חשבתי על זה. בוא נראה אם יש משהו יחסית פשוט. וגם אין לנו את הסטטים שלה, הם מכונים. את סטטים יש לי בזה, בזה, ב-D&D Beyond. אוקיי, אני שם את קארן רגע בצד, אני אשלוף, נראה לי זה מתאים. מה הגודל שלו? הוא מידיום? אדרוסאורוס הוא לארג' ביסט. לארג', אוקיי. כן, אז לארג' ביסט. לארג'. אוקיי, מה ה-IC שלו? 11. 11 והיט פוינט 19. היט פוינט 19. אוקיי. אוקיי. 40 פיט ספיד, טוב, סבבה. ויש לו התקפה אחת, אז הכל בסדר. סוג התקפה אחת. אוקיי, אז מה עכשיו? כמה הם רחוקים ממה? את יכולה לראות. זה 25 פיט מכאן. אני לא רואה לא אותם ולא אותי. נכון, כי אני צריך לתת לך שליטה על הדמות. Controlled by you. Has line of sight. יש להם דארק וישן? אדרוסאורוס. אינסנט, ספאסי פרספשן, לנגוויג' איס. אני לא רואה שיש דארק וישן. אין דארק וישן. אז יש לו ראייה מאוד מסומסמת. כן, כי הוא לא רואה יותר מדי. לא, אין פה דרג ויז'ן. לא חשבתי, אז זה נכון. זה אמור לעבוד. אוקיי. אני לא רואה אותם, אבל. נכון, כן. אני אנסה להתקדם לזה שהכי קרוב אליי, עוד כמה נשאר לי, כי התקדמתי זה. לאדרוסאורוס יש 40 פיט. וכמה התקדמת בינתיים? התקדמתי מפה. התקדמתי 10. התקדמת 15, אז זה החצי מהתנועה, נגיד שעוד חצי תנועה זה יכול להיות 20 פיט, אז 1, 2, 3, את בטווח מגע. אוקיי, אז נעשה לנו את הטאק, שזה מה שהוא יכול לעשות. אבל כרגע
אתה בחושך מוחלט. אז בדיסאדוונטג' מה שהוא יעשה כרגע. אוקיי. אוקיי, בא לי. עכשיו, אני פשוט אגלגל את זה, זה בדיסאדוונטג'. כן, תעשי סלאש אר. כן. אחד, סליחה, 2D20 K1, וזה אמור לתת לך את התוצאה הכי גבוהה. הכי נמוכה, סליחה. 2D20 מה? D1. לא, רגע. מה? DL? יש לי פלוס 4 על זה. אז כאילו משהו לא יהיה... לא שלחתי כלום. בסדר. טוב, פשוט תגרגל לי שתי קופסרים ונראה מה זה. שט, הפוך. כן. אז זה 3 פלוס 4 זה 7. סבבה, 3 פלוס 4 זה 7, אז כנראה שאני לא יפגע. זה לא פוגע. כן. טוב, ואז זה פשוט יעשה לב... אוקיי. מי שאל שם. הסקרקרו יש לו ראיית חושך, הוא רואה את זה, הוא הולך 1, 3, 5, 6, נעמד לידך ושורט אותך. אוקיי. רגע. כן, רציתי להראות, הוא נראה ככה. עכשיו, אין, באמת, באמת אין סיכוי שמגילה יתקרב אליו. כן, אז הוא שורד אותך עם, עם התפרים שלו, ונראה לי אחד לא פוגע, אבל השני כן. אז תוריד, תוריד שבע. ו-Wisdom Saving Throw. נוריד שם. Wisdom Saving Throw? Wisdom זה של קלן או של זה? ה-Wild Shape. Wisdom זה של קלן, לא של החיה. זה תמיד. קלן זה של הדמות. Wild Magic לוקח כושר, זריזות וכוח מהחיה. אינטליג'נס, וויזדם וקריזמה מהדמות של השחקן. כן, נכון. You retain your intelligence, wisdom and charisma scores. זה וויזדם שלך. וויזדם שלך. לא עזר לי. You are considered frightened. כל עוד היצור הזה פה, התקפות בחיסרון. אי אפשר להתקרב. בכל מקרה, כן, בכל מקרה בחיסרון כרגע, כן. ואז היצור הזה מגיח מהשיחים ועושה תנועה עד לכאן ומתנפל על, על סקול. אני חושב שזה לא. אז תור סקול. מה סקרול הזה זה נושא? סקרול מנפנף עליו עם ה... עם ה... יש לו לפיד ביד, כאילו. אתה נוסע להרביס לו עם לפיד? כן, בגדול כן. זה אימפרוויזד וואפן. אני מזכיר לך שזה אימפרוויזד וואפן. אז סטרנגת, כאילו? סטרנגת שט? כן. אתה מנפנף מולו, אתה באמת רואה שזה הבחור שהתקיף את, את קלן לבוש, יש לה הראש שלו זה מין סוג של דלעה גדולה, מה שמרביס לך נראה כמו פשוט סמיכה עצומה עם זרדים בוקעים ממנה, ואתה חייב מנפנף את זה מולו והוא נרתע לאחור ואתה לא, לא פוגע בו. אוי רגע, טוב לא משנה כבר. אוקיי. עוד משהו? לא, כן, כן. אני יזוז לכאן. אבל לא, לא, זה רגע. היי, שתית. אני רב עם התוכנה שלי, שנייה.
אני זז לכאן, ככה אני לא יוצא מה... זה שלו? אבל אני גם זז עם הלפיד, אז... זהו? כן. הדחליל העליון, זה שנראה כמו סק, גם מתנפל על קלן. ואני חושב שאחד פוגע. כן. אז הוא עושה 6 סלאשינג דמג'. מה עשיתי? מה? סורי. אוקיי, זה 6 סלאשינג דמג' ותור וורבול. טוב, אני רואה... כי נכון שאני שומע את קלן חוטף מכות, אבל אני רואה את האופו לידי, אז אני אלך אליו. אתה רואה, כן, אתה רואה אותו לידך. טלפון. מיוט. אוקיי, כן. אז אני... אני רוצה לבדוק שזה זה, שמה זה שעושה עוד פעם, שנייה. אוקיי, לא משנה. נשמע את זה לאחר זה. אני פשוט מתקיף אותו עם הגרזן שלי. אוקיי. 17? 17 פוגע, ואכן מרטש אותו קצת, אבל אתה שם לב שזה לא עושה כמות נזק שאתה מצפה. אוקיי, אפשר להוסיף לו דיוויין סמייט? בטח. אז עוד 11. זה כן עושה את כמות הנזק שאתה מצפה, וחורך אותו באש קדושה. סליחה, עשיתי זה לא נכון. להוריד 11. כן. אוקיי. ואני ככה שם את המגן שלי לנסות קצת גם להגן על סקול, ואני אסיים את אורי. אוקיי, לאן? טוב. טוב, בונוס אקשן, שוב עשה סטלף. אוקיי. אוקיי. סאזה. תוקפת את מי שהיא הרתה בו כבר חף בתור הקודם שלה. מספר אחד, סימנת אותם שיהיה נוח להתייחס אליו. מספר אחד, כן. כן, זה פוגע, אבל גם את שמה לב שזה not as effective. אוקיי. תור קלן. קלן מפוחד ולכן פשוט ישתלח עם הזנב ויעקה במה שקרוב אליו, שזה כנראה 2. אוקיי. עדיין בדיסאדוונטג'. כן. עצה? כדי שתעשה או דיסינגייג' או דודג' איפה? וואו, מה יהיה עם הזריקות? זה אותו גלגול בדיוק! פעם שנייה, אותו דבר בדיוק, כאילו ולא רק שזה אותו דבר בדיוק, גם אני גלגלתי משהו דומה שבדקתי זה כן, אז זה מחתי כן, וזה התור של קלן דחליל אחד מנסה לרטש את קלן. מיקה? מה? שמעת מה הצעתי לך? שמעתי, הכל טוב. 8 סלאשינג. אאוץ'. כן, אני חזרתי להיות קלן. אוקיי, את יכולה לבחור... אני אזיז אותו רגע, ותגידי לי באיזה ריבוע את רוצה להיות... נשים לגעת קלן חזרה. את יכולה לבחור להיות בכל אחד מהריבועים האלו. הכי רחוק מהדחלילים שאפשר. אז שם. כן. זה היה דחליל אחד, ואז הדחליל השני תוקף את וורבול. ונראה לי שאחד פוגע. כן. תעשה wisdom saving throw. רגע. למה זה לא נחץ?
זה לא נכנס למשום מה. תסגור את הפיל מחדש? אוקיי. כן. אוקיי, בסדר. ראינו את כולם. יצאו סמיכה ועץ פשוט מנסה לרטוש אתכם עם צפרים על טבעיים ואתה you hold your resolve. אז אני יש לי מוסרש, אוקיי. סקרול. כבונוס אקשן ספיריטואל ופן, אני יודע לקח לכך כמה שניות. נכון, אני צריכים גם להמציא ספיריטואל ופן. איך נראה ספיריטואל ופן? אה? איך נראה ספיריטואל ופן שלך? מתן שיש עליו עורב. אז אתה עושה את הבלק סטאפ. אוקיי, אני אחשוב על זה רגע. אוקיי? או עורב, או ציפור שחורה, כלשהי. אה, יש לי. הנה, בבקשה, free assets. אוקיי? ובסטנדרט אקשן שלו הוא מנסה לשרוף את הדחליל עם ה... עם ה... whatever. אני מעביר אותו לשליטתך. אני אתן לו טינט ארטילאי כזה ו... רגע, מה זה סטרנג סייב? טורץ', 17. כן, זה פוגע, גלגל 1 קופה 4. שאלה, אני חושב שאלה, אני יכולה לעשות סייב נגד האינטים, כאילו אני הרי פייטנט, נכון? כן, בסוף כל תור. לא, לא, סליחה, זה פשוט מחזיק תור. מחזיק תור, אז כאילו, אבל פעם אחרונה לא עשיתי, ואז כאילו זה. נכון. אני שוב פעם את הוויזדום? כן, צריך לעשות וויזדום שוב. רגע, אין לך גם את הסאבג' וואטאבר, את האורק? רק להאף אורק שלה, לא לחיות שלה. אבל היא עדיין חצי אורק. הסאבג' אטאק זה רק על קריטיקלית, זה בסדר, בכל מקרה זה. לא, סליחה. הוא דיבר על... הוא דיבר על Relentless Endurance? כן, כן, זה נבעת. אוקיי, את נכשלת בסוויזדום סייבינג תראו, אז את פרייטנד את סף התור הבא שלך. כשסקרול מכה בדחליל עם הלפיד, זה נראה כאילו זה נתפס לו קצת בסמיכה, וקצת מדליק אותו באש, והוא נרתע מהאש ככה, והספיריט של הוופן לא פוגע. הספיריט של הוופן לא פוגע? יצא אחד, עוד מעט אני מוריד לעצמי את הספיריט של הוופן על הראש. ואני זז את האמת, כי... הוא קצת מלחיץ אותי. אני יודע שאתה קוף אופורטוניטי. אני אזוז לפה. אוקיי, אז אני עושה... עם הלפיד שלי. One claw, והקלו פוגע. האם הפייטינג סטייל שלי פרוטקשן עוזר לו? כן. כן, כן, כן. אז תביא לו את ה-disadvantage. זה אומר שהפגיעה שלו הייתה ב-13. אז לא. 13 לא עובר את השריון, אוקיי. ואז הדחליל הזה... התנפל רגע על מי שבעיקר מציק לו. משאיר את ה... חצי אורק למישהו אחר. וקלו. נראה לי זה אחד פוגע וזה 9 סלאשינג. וויזדום סייבינג תרו. וויזדום סייבינג תרו הצליח. תור וורול. אוקיי, בואו נוריד את הדבר הזה, אני מכניס פה עוד פעם עם הגרזן. אוקיי. אוקיי. האם אני צריך בכלל דיווייד סמייט פה? פגיעה טובה, זה לא עושה המון נזק, כי הוא לא חוטף את כל הנזק מהגרזן שלך, אבל זה היה לא נעים. אז אני אוסיף את דיווייד סמייט. תוסיף דיווייד סמייט. עוד פעם? זה כמה ש... מה, לא, לחסת על זה. כן, אוקיי. פשוט אנחנו מגלגלים גרוע היום. קצת, כן. לאן? אני גלגלתי גם טוב וגם גרוע, זה לא...
בונוס אקשן דיסינגייג'. אוקיי. טוב. מצמדת, כאילו עושה עוד מובקשן, מצמדת לעץ. ועושה... רגע, לני וולדלף, לא? כן. אז זה היה, זה היה תנועה אחת. אוקיי, זה היה כאילו... עכשיו היא מצמדת לה לעץ, ובאקשן שלה היא עושה הייד. אוקיי. יאללה. לא הבנתי באיזה מרחק הוא ממני, הדחליל. הדחליל 10 פיט ממך. 10 פיט? אבל עכשיו הוא רואה אותו, בגלל האור. כן, בגלל שיש לי דארק ויז'ן. אבל אני עדיין פרייטנד, אז עדיין דיסאדוונטג'. ולא יכול להתקרב לו. כן. ולכן... אסידרו. אסידרו! זה דיסמנט שעשיתי כבר, אוקיי, סבבה. לא פוגע. לא פוגע, אבל יש לו תכונה מיוחדת, it's splashes. נכון. נכון? שנייה, אני אשים את זה בזה. לא, הוא לא עושה splash damage, הוא נשאר, הוא נדבק. לא, הוא כן עושה, עושה half as much initial damage and no damage at the end of its next turn. אז הוא חוטף חצי נזק. וואו, איזה גלגול נוראי, סליחה, זה גלגול ממש גרוע. רק גם באמת, אסידרו זה... on a hit target takes... כן, אני עושה זה. תעשי show ל... לקארד. אוקיי, הוא חטף נזק, זה לא היה הרבה, אבל הוא חטף אותו. עוד משהו? כן, הוא יזיז אחורה לקראת... ויהיה באותו קו עם זה... עם קול. אני חושב שלבחינת הגנתיות כדאי לך עוד אחד אחורה. עוד אחד, כן. אוקיי, עוד אחד אחורה. אוקיי, דחליל כזה יבוא להציק למישהו אחר. מגיע לו גלגול וויסטם, לא? למה? סוף התור שלו. לא, פשוט בסוף התור אני מפסיק להיות פייטן. כן. והוא עושה מולטיקלו על סקרול. ולא פוגע בשיט. הדחליל הזה ינסה את מזלו עם וורבול, ואני חושב שגם לא פוגע. נכון. אוקיי, אז אתה סקרול. סקרול יתקוף עם ה... איך שקוראים לזה? ספיריטואל וופן. אוקיי. הדחליל הקרוב לספיריטואל וופן, וגלגל 17. מה הנזק? נשמת שנייה, אני בודק את זה. 1 קוף 8 פלוס ספל קאסטינג אביליטי. זה 5 פלוס קוף 8, אוקיי. שמונה נזק לבחור ההוא. הנשר שלך פשוט התיישב עליו, התחיל לתלוש לו מחטים מכאן ולכאן, תולש לו את השמיכה, קורעת על החתיכות, ואז פשוט הדבר הזה נופל על ה... רצפה בהריסות. אוקיי, ולזה מולי, גיידן בולט זה מילי או ריינג? זה ריינג. ריינג, יהיה לי דיסאדוונטג', לא? נכון. בוא נאמר, אני זז אחד אחורה, ונותן לו לתקוף אותי, ועושה לי גיידן בולט עליו. הוא עושה לך 7 סלאשינג דאמג'. פוגע? למה הם פוגעים ואני לא בשום דבר? אוקיי, 7 סלאשינג דמג' ואני אעשה את הספל שלי. Go for it. אבל אתה לא פרייטנד. נכון, גלגל וויזדום סייבינג תרו. של וויזדום? כן. you're fine. אופה. מתחשב שאני עורב והוא סקרר קרו, זה לא הגיוני, אבל בסדר. היה לך דקה של זה, הבידוד. אוקיי, תביא את הגיידינג בולט. אני מנסה, אבל משום מה הוא לא מאשר את ה... נו. לא
למה הוא לא מפעיל את זה? אתה צריך עזרה? אני עושה את זה מפה? גם לא. מה, פשוט כאלה לבוט? אני לוחץ, הוא לא, שום דבר לא קורה. אתה אמרת לו באיזה לבל? כן, לא, יש לך, אתה צריך שזה... לבל אחד, כן, אוקיי. צודק, סומית, אחד. זה מחטיא אותו. אתה כעס עמוק היום. חבל, זה היה מגניב, אבל זה מחטיא אותו. פשוט שום גלגול לא עובר את, את השבע היום, זה מדהים. אתה רוצה לעשות משהו אחר? זזתי, פחות או יותר, תקפתי ועשיתי בונוס, זהו. התכליל הזה... מה? אני אעשה זאת פעם. אוקיי. יש לי עוד סוסה אחת. לפה. אוקיי. מאוד חברותי. התכליל הזה זז 1, 2, 3, 4. ואז הוא מסתובב, והוא לא רואה אלפית שהוא ניסה לאכול קודם. אז בוא נראה כמה הוא פרספטיב. אני מאמין שזה לא, לא עובר את הסטלס שהיה שם. אז הוא פשוט הולך אחד, הוא פשוט ממשיך אחד, שתיים, כי הוא רואה שיש שם עוד מטרות מכיוון האור. זהו. וורול. אוקיי, אז אני רואה את הבחור פה. אני מתקדם אליו. רגע, אוקיי, ככה. בוא נראה, זה לא יעזור, נכון? לא, זה לא יעזור. בסדר. אז אני מתקיף אותו גם. אוקיי. 15. אוקיי, זה מוריד לו קצת נזק. ודיוויין סמייט. תרביץ. אוף. עכשיו זה, זה גלגול דיוויין סמייט. ועכשיו נגמרו לדיוויין סמייטים. אתה שורף אותו באור יקרות, הוא עדיין עומד. לאן? טיפול כבר, טיפול! טוב, הוא מקבל חץ לפנים שלו מהעץ. ביתרון? לא, הוא לא מקבל חץ לפנים. And now he sees you. למה עשה אנדלה אנדלה אריב אריב משם? לאן? תשתמש בסמן, אני אגיד לך בדיוק כמה חכה שלך. סתם, אני מסמן. אתה תכנס Q1. כן, אוקיי. Q מה? Q1, בוחר לך את הסמן שנדבק לסנטר. לעבור את הגדר לקח שתי תנועה, אז תוריד אחד. קצרים. מגיע לפה נגיד. אוקיי. זהו. אוקיי, קלן. קלן שם לב שכאילו אם מסתרפים אותם זה עוזר? להבין. כן, אני חושב שכן, הרביצו לו כבר בלפיד מולו. אוקיי, אז קלן יעשה פליימינג ספיר. מה זה פליימינג ספיר? פליימינג ספיר, אהה, אוקיי, רגע אחד. והוא יכוון איך שהוא לא יפגע בחברים שלו, אז כאילו קצת מאחורי הדחלין, אבל כאילו על הדחלין. שנייה, אני צריך לשלוף את הסמן בשביל זה. הנה, פליימינג ספיר. מה ההתקפה שלו? זה DC. Dexterity saving throw. זה כל מי שמסיים את התור ועכשיו, נכון? Half as much damage in a second, as a bonus action, you can move the sphere. The sphere emits flame, an object not being... לא ראה פה משהו, זה... לא רואה פה שום דבר, כאילו...
בוא נגיד ששמת אותו פה כדי שהוא לא יפגע בוורבול, בכל מקרה נראה לי שזה בכל מקרה עובד כרגע, אחרת זה אידיוטי. כן, אז דק סייב. זה נראה, זה מצליח או נכשל? 13 מה? זה שני? איפה אני רואה את זה? בספלס שלך, כתוב למעלה. לא, הספל סייב דיסטי אצלי זה 12. אז הוא מתחמק מהכדור האש שזרקת עליו. אז הוא מקבל, הוא half as much on a successful one. אז כמה זה יוצא? 1.6. 9, אז 4. 4, כן. הוא מתחמק מהכדור שקופץ עליו, אבל עדיין חוטף מזה נזק. הוא מתחיל לשרף קצת. זהו? כן. אז הדחליל הזה... דחליל 2? כן, ינסה לקפוץ על מי שעושה עליו אש לא נעימה. הוא זז? אוקיי, שיט. ו-14 פוגע? 14 פוגע, כן, אני ב-13 וזה. שני פוגעים? בפרוטקשן שלי או שלא? לא, זה מחוץ. אוקיי, אז זה 9 סלאשינג ו-Wisdom Saving Throw. מה? דרך אגב, ממה שכתוב שם, אם a creature that ends its turn in the space של ה-Fireball, של הספיר, אז הוא זה. אז הוא גם כן חוטף משהו. כן. למה? כמה אמרת? 9? 9 סלאשינג ווויזדום סייבינג תרו. שוב, הכל כתוב בצ'אט. אז עוד אחד. פעמיים? כן, תיפגע פעמיים. And you're frightened. Very frightened. ותור סקרול. סקרול תוקף אותו עם הלפיד שלו. תרביס לפיד. מסיבה כלשהי זה יעיל לי יותר מהלחשים שלו. זה אחד, פגעתי. זה התקפה שלך? זה סטרנגת' סייב. פעם באה פשוט לחוץ על סטרנגת'. כן, סליחה, זה לא סייב, זה תקיפה, שנייה. אני מניח שזאת דבר מבחינתך, פעם באה פשוט לחוץ על סטרנגת'. הנה. למשל, מצוין, כזה, בדיוק מה צריך לעשות. כן, מה הנזק? תקופה ארבע לפיד. אתה שורף אותו לרסיסים והוא עלה בלהבות וכל מה שנשאר זה דלעת אחת שמתחילה להתלמס. אוקיי, אני זז כי אני רואה את לן בורח, אני הולך להסתכל ממה הוא בורח. בורחת, סליחה. לפה, נא להביא לי את הלפיד גם כי אני לא רואה משיט שום דבר. תודה רבה. עוד אחד! יופי! אתה רואה שם אחד למעלה פוער לך פה. ספיריטואל וופן פה. ספיריטואל וופן יכול לנוע 20 פיט אם אני לא טועה בתור. נכון? אם אני לא טועה? יכול להיות, אני יכול להסתכל. 20 פיט. אוקיי, פה. אוקיי. אם אתה מגן מתכונן כזה, אני הולך לחטוף עכשיו. אתה הולך לחטוף עכשיו. כן. כשהוא מסתער על הדבר היחידי שנראה פה. פיין. לא. לא. לכן, יש מישהו משוריין. וורבול. אוקיי, אני שומע משם מכות, אני מתקדם לשם. אני באמת בסדר לי פה. כן, בסדר. בואו נעלים עוד פה שנייה, אני לא רואה... אני רואה אותם פה, אני יכול לתקוף מפה? כן. אז אני אעוף עוד אחד, ואני אתן גבוה. זה עושה לו קצת נזק. ונגמר לי אז, ייי. רגע, אתה יודע מה שאתה מייתן? לא, אני לא יכול לעצור, לא משנה. נגמר לי כל הספל סלוטס. אוקיי. לן, you have backup. אוקיי.
אוקיי. אז אני כאן ויורה בו. חץ. שבע עשרה פוגע, זה עושה לו ארבע. אוקיי? אורי? כן, נראה לי. אז שאלה, קודם כל מה שגרם להיות פרייטן מת. נכון. אז אני כבר לא פרייטן. נכון. אז דבר שני, כתוב לי שאיזה בונוס אקשן אני יכולה להזיז את הספיר 30 פיט. נכון. השאלה אם אני יכולה, יש פה בניין באמצע. הבניין גבוה יותר מ-10 פיט. אז כאילו אני חייבת להעביר את זה מעל, אני לא יכולה לשרוף את כל הבניין על הדרך. גם להעביר על זה פליימינג ספיר כנראה ישרוף את הבניין. מה? גרים שמיים. כן, להעביר פליימינג ספיר על בניין עץ כנראה לא יהיה רעיון טוב. כן, הבנתי אותך. הבניין הוא 10 קיצור, אז אני לא יכולה להגיע לדבר הזה. אני גם לא מסביב, אני לא אצליח לעשות את זה 30, כי הוא 30 פיט במרחק אווירי. אוקיי. אז לאן? אז אני אזיז את הספיר קצת מהחווה שלהם כדי שלא יסוף פלם את כל האחר. אז אזיז אותו טיפה כאילו, שזה יהיה על הדשא. לאן? כאילו, לפה. פשוט לפה. כן, אני לא יכולה להזיז אותו לכינה הזה. כשהוא זז, אתה כבר יכול לראות שהוא השאיר מאחוריו חלק חרוך, וחלק מהדברים כבר התחילו לעלות באש. כן, אוקיי. הדברים התחילו לעלות באש, נכון? כן. אנחנו לא רוצים לשרוף את המקום. מה ש... אתם מסתדרים עם הדחליל? כן, כן. אתם מסתדרים עם הדחליל? אז אני אלך לכיוון של... אני... כאילו, אני אכבה את הספיר. אוקיי, ספיר כבוי. שלא נסתרוף את המכה. ואני אלך לכיוון הזה. איפה זה? למה אני לא צריך להתפס את עצמי? הוא צריך להתאחד את הצלמיון. נכון. זה. ואני אלך לכיוון הזה. וכדי לכבוד את האש אני אעשה Thunder Wave. אוקיי. לא, Thunder Wave זה Thunderous. חשבתי שזה המים, לא משנה. עזבו, אני לא אעשה את זה. לא, רציתי לעשות נכון, זה Tidal Wave, מה שאני חושבת עליו, וזה לא זה. טוב, אני אנסה לשפוך מים. אני אנסה לשפוך מים כדי לנסות לכבות, כאילו איזשהו מים או משהו, ולהתחיל לדרוך על הזה כדי לנסות לכבות את האש, כדי שלא כל המקום יסרף. אוקיי. כי לא חשבתי, הייתי קצת פרייטן מדי ולא חשבתי יותר מדי. אתה מצליח לכבות קצת, אבל עדיין יש פה איזשהו שיח קטן שלא צריך לכבות עד הסוף. טוב, סקרול. זה קטרוי הזה, יש לו קולד דמג' שהם יכולים לעזור. סקרול. הוא עושה... סקרול, לפיד. אתה ביג. אלוהים אדירים היום. הלפיד לא אוהב אותך ואתה לא צריך לפגוע בו עם לפיד. אוקיי, אבל זה גם תוקף, בוא נראה. אלה פחות זה. כן. Spiritual Weapon ועושה 11. רגע, Spiritual Weapon עושה גם בונוס אביליטי צ'ק? בונוס אביליטי? אני כרגע לא בטוח. הוא יש לספל, זה הכל. הוא עושה... כן, כן, לגיטימי לחלוטין. שנייה. אז הוא חוטף 11. זה הגלגול יפה. וגם זה נופל שדוד, וקלן מצליח בעוד כמה דריכות לכבות את האש שתפסה שם. ו... אני מסתכל אם יש עוד דחלילים שמתחזים להיות דחליל רגיל. אחרי כמה שניות הם ככה, אתם מסתובבים סביב, בודקים, לא נראה שמשהו עוד מנסה לקפוץ עליכם מתוך הלילה, והאדרנלין יורד, וקולות הלילה. אין עוד דחלילים פה? אתם מפסיקים לשמוע את הדם באוזניים שלכם, וחוזרים לשמוע את קולות הלילה.
שאלה אם יש אחר כך, אם זה כל הדחלינים שאי פעם הופיעו, שאנחנו צריכים לחכות פה עוד בשביל לברור אם יש עוד חילים. אמרו לכם דחלילים. כן, אבל אמרו לנו כמה, אז אנחנו לא יודעים אם הם מופיעים כולם ביחד או שהם... אבל כרגע טיפלתם בשלושה. מה? כרגע טיפלתם בשלושה. לא, ארבעה. שלושה. ואחרי דקה... אין דחלילים נוספים, נכון? רגילים. לא בודקת, אבל דחלי לידה... ומה הוא עשוי, מה... הוא נראה כמו פשוט אוסף של זרדים מקוששים אחד לשני עם קש מכוסים בשמיכה הגדולה. Who the fuck will be? מישהו גרם לזה לקרות, הדחלים לא מסתפים וקרירים. לבורול, תחזיק שנייה את הלפיד כזה, נותן לו את הלפיד. תביא. מוציא את המחברת וכותב. מי לעזאזל ישקיע את המטבעות זהב בליצור דחלילים מונפשים בשביל להציק לכפרים? עם סימן שאלה כזה לכולם. מישהו עם אינטרס. כן. האינטרס פה הוא לא כלכלי. והם רצו להביא לכאן מהמשמר בשביל להוריד כוח מהעיר, אנחנו לא יודעים. יש פה המון כיווני חקירה. צריך להתחיל לשאול את העיקרים, מה קרה לפני שזה התחיל. אני ניגש בחלון ודופק בחלון. אנשים ישנים אמצע הלילה. זה אמצע הלילה. היה פה קרב, פיצוצים, אש, נעמות, עוד סיבה למה הם לפתחו לך את הדלת, כן? אתה דופק על החלון ואתה לא שומע את שבועים בפנים. בואו נלך לראש הכפר ונשאל אותו, כאילו נגיד לו שטיפלנו במה שמצאנו ונשאל מה קרה פה לפני שזה קרה. כן. עכשיו כבר די אמצע הלילה באזור חצות. בואו נלך לישון קודם כי אנחנו כולנו קצת... קצת נלחמנו. איפה הדלת של המקום הזה? פה. הדבר הלבן שיש לדעת כמו דלת. אוקיי. טוב, אז יש פונדק בכפר? לא, זה די כפר פשוט. בוא נחזור למצולות. ה-line of sight הזה היה מגניב. כן, אנחנו מאוד. אני חושב שזה שווה את זה. לא. אנחנו לא עכשיו הולכים שעות חזר לעיר. זה כפר, זה פשוט בעיקר חוות ואנשים עובדים. אוקיי, אז נראה לי מוצאים איזה נישה ופורסים סקשן. כן, גם כן. אני אטיל ריטואל דיטקט מאג'יק על הדחלילים. אוקיי, נותנים אותה 10 דקות ו... כן. אתה לא מרגיש מהם שום דבר כזו. הם מתים. אף פעם לא היו חיים. נכון. נכון, אבל אני אומר כאילו... מה שלא יש שהניע אותם, כבר לא. כן, מה שכבר... קסם, אם היה להם קסם, אז כנראה שאנחנו הרסנו אותם ברגע שחיזלנו אותם. דחלילים זה דבר מקולל. נכון. הדחלילים האלה כן, הם קצת מקוללים. כל הדחלילים. זה נראה לי הקטעם שלך, ספציפית. בהתחשב שלכם, אנחנו נלך לישון אז, ומחר בבוקר נתשאל, נראה אם אנחנו טיפלנו בכל הדחלילים, או שזה יש פה עוד, או מאיפה הם באו. אוקיי, מה אתם עושים מחר בבוקר? אנחנו הולכים למצוא את מי שאחרי ההערה הזאת ולשאול, ולה אני יודעת את השם, מה את רוצית לשאול? למה הם זה? כאילו מה קרה לפני? שאלות בסיסיות של מה המימו. אוקיי. רן? כן. מבחינת הנפשת ציוד, זה לחש מעצמה רצינית, לא? אתה מדבר על משהו, על להכניס חיים ביצורים, באובייקטים דוממים? כן. זה לחש מעוצמה די גבוהה.
אתה לא מערבב כאן ליד הדמות וליד השחקן עם השאלה הזאת? מה? אתה שואל שאלה ש... כשחקן, לא כדמות. כאילו, אני רק מוודא שאתה לא מערבב פה בין... לא, לא, לא. בתור לשעבר ספרן של... לפחות הכוספת השנייה הכי חזקה במנוצלות, ניתן לו some leeway. אפשר להגיד שהיכולת הזאת זה צריך להיות אשף די חזק ודי עוצמתי בשביל זה. אוקיי. אוקיי. אז הולכים לדבר עם הכפר שחי פה? מה? שוב? הלו, חבר'ה? כן, כן, כן. אני עוקב אחריכם, אני... אוקיי, אז... כמה קל למצוא את ה... הקהל, אני לא יודע איך לקרוא לזה. רוב הבא... אני חושב קודם כל לעצור בבית שניקינו כרגע, ולשאול אותם. בגלל שהלכתם לישון באזור 12-1, אתם קמים חזרה אחרי מנוחה מלאה ב-9 בבוקר, אתם חוזרים חזרה לאותו בית חווה, ואתם רואים שמסדרים את האזור שקצת נשרף שם, יש שם אנשים שכבר עובדים בשדה, הגופות של הדחלים כבר לא שם, אבל יש שם כמה farmhands ש... מסדרים, אתם רואים שהם מנסים ככה לנקות את האזור מזרדים ומישהו זורק דלת לאיזשהו רמת השפעה והם מנסים לחזור לסדר היום. אוקיי. אני ניגש לבן אדם המבוגר ביותר שאני רואה פה. אוקיי. וכותב לו במחברת, למה ששלושה דחלילים מונפשים יתקפו דווקא את החווה הזאת? מה יש מתחת לחווה? מה אתה מסתיר? הוא מסתכל עליך ככה, אתה רואה שהוא ככה מנסה להסתכל מצד ימין של המקור שלך, מצד שמאל של המקור שלך, והוא מסתכל לך, מה זה? זה מתיחה? מה יש שם בפנים? דבר! אני מתקדם, הוא לא בדיוק יכול לדבר ב-100%? הוא פותח את הפה ואתה שומע את לן צועק עליו, מרגל! מרגל! זה יפה זה. זה עושה קלות יפה. לא צועקת, סליחה. מה אתם רוצים? רק רצים לשאול, למה, האם אתה יודע למה שלושה דחלים האלה התקפו את המקום הזה? האם אתה יודע אם קיימים עוד דחלים כאלה? היו התקפות של דחלים לכל אורך ורוחב תצוק. ואתם טיפלתם בזה אתמול? שמענו הרבה רעשים. כן, זה היינו אנחנו טיפלנו בשלושה פה. ברגע שאתה מודה בזה, פשוט תופס לך את היד בלחיצה אינטנית, פשוט ככה משקשק אותה בכוחך, או, תודה רבה, זה חלק מהם יפתר לנו הרבה עוד היום. עוד דבר, אנחנו... קארן מאחור כזה, סליחה שקצת צרפתי לכם את השדה. אם זה מה שצריך בשביל להיפטר מהדחלים האלה, אני מאוד מאוד שמח, אתה פשוט אומרי שהוא מחזיק לך את היד ממש ממש חזק, יש פה, זה ידיים של חוואי, פשוט ככה... לופת לך כאילו צריך על אדם? כאילו גם להחזיר בעוצמה, אבל אני נראה לי נכשל בזה. לא, אני מניח שאתה חזק לפחות, לפחות כדי לחזק את הימנו, אבל אתה מרגיש שגם קשה לדרך הקסקסים, אבל אתה מרגיש שם עוצמה. והוא מנשק לך את היד איזה כמה שניות טובות, ואז ככה משתתן לך לשחרר. בסדר, אל תדאג, חבר חצי אורק, עם כל מה שצריך בשביל להיפטר מהדחלים האלה שמזיקים לנו כבר כמה שבועות, זה... לשרוף קצת מהשיח של הטוטים, לא נורא. כמה דחלים אתה ראית פה? נראה, מצאנו על הבוקר שלושה כאלו. על הבוקר שלושה, אבל אתה יודע כמה אנשים ראו בכלל? אני חושב שכמעט כל אחד בכפר יש לו איזשהו סיפור על דחליל. דחליל אחד. אחד, זה כמה שאני שמעתי, לפעמים ראינו שניים. אבל לא שלושה. לא, זה פעם ראשונה שאני רואה שלושה. תגיד, איפה ראש הכפר יושב? אבדיה, הוא כנראה עכשיו בחווה שלו, בצפון. אוקיי. למה אתם... אתה יודע...
אתה יודע, אנחנו פשוט מנסים להבין למה יהיו פה דחלילים מהלכים. מישהו גרם להם לקרות ואנחנו מנסים להבין למה שישלחו עליכם דחלילים מהלכים. זה פיירון, גבר. זה מפלצות קורות פה. אנחנו חיים מחוץ לחומות, זה מה שקורה. אוקיי. מה? זה משהו רגיל שהולך פה? אתה יודע, לפעמים עצם יער איזשהו דוב ינשוף או יצור מוזר אחר. לרוב בדרך כלל המשמר מטפל בזה, אבל לפעמים לוקח להם קצת זמן. טוב שהגעתם. נראה לי שיש הבדל בין זאבים או חיות שיכולות ביער לבין הדברים בלעות האלה. תשמע, אני אגיד לך, הבן דוד של חבר שלי, אמי, אמר שהוא הלך פעם אחת ליער והוא ראה דריאדה. אז אני לא יודע. הבן דוד של חבר שלי, הבן דוד של חבר שלי שהוא שותף לדירה ויש לו כלב, הוא קרוב משפחה שלך. מה? מה? חבר שלך מצחיק. אני לא מבין אם פתאום... הוא מסתכל עליו, מדפדף במחברת שלו ושואל את אותה שאלה שהוא שאל את החבר'ה אתמול, למה שמישהו ישקיע את הכסף? ולתקוף את החווה שלך. אני לא יודע איפה אם אנשים עושים צרות ככה סתם. הוא לא יודע כלום, נו. אוקיי. אז אנחנו נחזור לעבודה, יש לנו עוד שדות לעבוד עליהם. כמובן, בהצלחה. אתם שומעים את הרעש של כדור אש מתקרב, ואז בום, רציני, ותוך כדי סקרול הולך משם. אוקיי, אז מה עושים? הולכים לראש הכפר, צפונה. אתם מתחילים לשאול ואתם רואים שפחות ראש הכפר הוא בעל של איזה חווה מאוד רחוק בצפון. נמצא בערך כאן. אוקיי. מתקרבים לדלת, דופקים בה? אוקיי, לוקח לכם איזה שעה שעתיים להגיע לשם, אתם דופקים על הדלת, אין תשובה. יש אשן מהארובה? לא. יש מישהו מסביב בשדה ליד הבית? כן, פחות או באותו רגע זה שהוא מגיע מישהו על פרד עם עגלה וכן עוצר ככה, מושך אותו ככה. היי, אתם מחפשים את הבדיה? כן. אני חושב שהוא יצא לדבר עם עם השכנים שלנו מצפון. כנראה הלך להסביר שם כמה סתרי יבוא. אני חושב שהוא יחזור עוד איזה יומיים. אפשר לעזור לכם משהו? אולי. אני... שמענו כמובן, ידוע לנו שהיו את ההתקפות של הדחלילים. אני מניח שגם זה קרה לך? כן, דחלילים. לא קרה לי אישית, אבל שמעתי מכמה אנשים שאמרו שהיה להם דחלילים בלילה. אוקיי, אז לא משנה. רציתי פשוט לדעת כמה ראית, האם ראית, אבל כמובן שכנראה שלא ראית. השכן שלי אמר שהוא ילד שלו ראה פעם אחד, מציק לחווה ליד. אוקיי, תודה רבה. אין בעיה, קר. בואי, נמשיך. אוי, כלב מוקף. אוי, מוקף על הכלב. וככה מגילה מת. על ידי בוקסר. מה אתם רוצים לעשות עכשיו? שם. מגילה פותח את המחברת, בואו נחזור לחתול הלבן והחברים שלו עוד מעט. נגיד להם שזה טופל. נראה לי שכן. כן. מועדון החתול הלבן. אז אין, חוזרים לאיך קוראים? לג'אריס... לא? כן, לג'אריס פלקן ומנור... מלנור? מלנור, פלברנץ'. פלברנץ'. בואי אני כותב. נבלת את זה בקיצור. אתם חוזרים חזרה לפלקן מיר. שנייה. נרטב לי העכבר, זה לא טוב. What? נרטב לו העכבר. זה מסובך.
של שולחן קטן. אז אתם חוזרים חזרה לפלקון מיר, ושוב אתם מגיעים ככה, דופקים על השער, הוא פותח לכם את הדלת, נכנס פנימה, נכנסים פנימה, והוא מציע לכם לשבת, מגיש לכם סטה. נו, אז איך היה בכפר תחתית? כפר תסוק? פגשנו שלושה זכרים. שלושה? אני שבתי רק על אחד? אתם הצלחתם יותר ממה שציפיתי? השאלה היא אם השלושה האלה הם השלושה היחידים. או למה לעזאזל יש אחרים שמתקיפים את המקום? אני לא יודע, אבל אם טיפלתם בשלושה, אני שומע כאילו עשיתם הרבה טוב, ובתמורה לזה אני מוכן להציע לכל מי שרוצה להצטרף למובלעת האיסברגד. הרבה טוב, או רע. ולהציל חוות של עיקרים, זה מה שאתה מציע לנו? אתם כבר עשיתם את זה, אני חושב. מה התמורה? יש עוד דבר ראשון, את החסות של מובלעת האיסברגד. כל מי שרוצה, אתם מוזמנים להישאר פה, יש לנו אחוזה מאוד גדולה, היא גם מקור של ביטחון לחברי מובלעת האיסברגד במי מצלות, אם וכאשר צריכים אותה, ואת החסות של גבירתנו ג'ריס, ובתקווה אולי גם תרצו לעזור לנו במאמצנו בהמשך, ואולי יהיו לנו גם עוד טובות להציע לכם. אוקיי. קול כותב על המחברת שלו ושואל את השאלה הזאת. האם אתה יודע משהו על כדור אש שפגע לפני יומיים באזור של סקול? טרול סקול או סקול טרול? איך קוראים לחברתנו? טרול סקל. טרול סקל. שמעתי משהו על פיצוץ בשכונה הצפונית. זה היה אצלכם? זה היה. אז אני דבר שאני שמח לדעות שכולכם בסדר ושלמים. אבל אני, כל מה שאני יודע על זה, זה מה שקראתי בעלונים. יש לך קשר אולי עם גופים אחרים שיכולים להאיר את המצב או שאולי ישמעו על זה ממקורות שלהם? אני יכול לבדוק עם האנשי קשר שלי בעיר, אם זה יעזור לכם. זה אנחנו נשמח. לא כל יום חוטפים כדור אש בשכונה. בוא נגיד שאני אבדוק עם המקורות שלי ואני אשלח אליכם חתול או יונה, אם אני אמצא משהו. אוקיי. סורי, אני נרדמת. אז האם מישהו מכם רוצה להצטרף רשמית לאגודה שלנו? אני אצטרף, בסדר. אני... טוב מאוד לשמוע, אני שמח. טוב מאוד להצטרף. והוא ככה מתוך הגלימה שלו מוציא סיכה שנראית כמו איזשהו עלי רקרק גדול, וכשמוטבע עליו חותמת שנראה כמו יעל. והוא פשוט ככה מניח את זה לשולחן, מחליק את זה לכיוון קלן, ואז ככה אתם שומעים ככה רוח עוברת דרך הגזבו, ואתם שומעים איזו לחישה לא מובנת, ופשוט ככה אומר, כמובן שכחתי, גבירתנו מציעה עוד משהו כדי לעודד את מי שמרוצה, את המשרפים החדשים, ופשוט ככה אתם מרגישים רוח לגמרי, פשוט נכנס לתוך הגזבו, מעיפה את כולכם, אחר כך לסגור את העיניים מרוב כוח של הרוח, וכשזה נגמר, אתם פוקחים את העיניים, יש מה שנראה כמו עדי קטן, שרשרת עם טיליון על השולחן לפתיכם. ומלנור פשוט מרים את זה ומושיט את זה לקלן. אוקיי. זהו טיליון של שחזור, למקרה הצורך, מטעם גבירתנו ג'ריס. אוקיי. תודה רבה. אני אזרוך בצ'אט מה זה עושה בדיוק. נייס.
מגניב, אוקיי. זה מה שיש לקלן עכשיו. אז אני אפנה לכם בעתיד אם נצטרך את שירותכם או אם אני אמצא את מה שביקשתם. אתם מוזמנים כמובן להישאר וליהנות מהתה, אני כבר אדאג לסדר הכל שתסיימו. בינתיים תסלחו לי, יש לי משימות אחרות לגשת אליהם. והוא קם וקד קלות ויוצא החוצה. אוקיי. אני יוצא. אם מסתכל אחורה, מישהו עוקב אחריי. אני מסיים את התה, ואז אני יוצא. אני אלך אחריהם. אני הולך למבנה של המשמר מוניציפליטי הקרוב לבית שלנו. וישאל אותם אם יש חדש בחקירה מי דפק לנו כדור אש ברחוב. אוקיי, אתם חוזרים חזרה. אני חושב שוורוול כבר עשה את הסיור הנחוץ ויכול להגיד לכם איפה זה בדיוק. כן, עשיתי קצת שירות ראשונית לפחות. והוא מביא אתכם למשמר. בדרך לשם, שנייה, בדרך לשם קלן ניגש ללן ואומר, לן, תשמרי בינתיים את המחרוזת, שיהיה. אבל בלי שבואו וישמע. אני שומע את זה? מה? אני חושב שצריכה לגלגל סלייט אוף הנד של להסתיר את זה, או התגנבות, מה שיותר נוח לך. בוא נעשה סטלס, כאילו, שניהם חרה, אני אעשה פשוט, זה אותו דבר. אני חושב שזה עובר את הפאסיב פרספשן של וורול. כן. אז לא, לא שמעת את זה, בסוף זה מספיק רחוק ממך. הוא מציץ וממשיך הלאה. אתם מגיעים לחדר משמר, זה נראה כמו, זה בניין שעומד על איזושהי פינה של רחוב, הוא נראה כמו מצודה קטנה, בסדר גודל של פחות מבלוק, ויש עליו את הטאפסטריז התלויים בסגול וצהוב, וממש בכל פינה שלו מנורה של קונטיניול פליים. מה אתם עושים? אני נכנס פנימה. אחד, אז צהוב וירוק. אני נכנס פנימה, הדלת נפתחת, אין שום בעיה, ובכניסה יש איזשהו חדר קטן עם מושבים והציצים והעלונים האחרונים של מי מצולות על ליד, ושולחן גדול, שולחן גדול ומרשים עם מחרב השב, מישהו בלבוש של זהוב וירוק, מתעסק עם כל מיני מסמכים. אני כותב במחברת בדף, אני אזרח משלם מיסים, אני גר פה בשכונה ואני מבקש לדעת איך מתקדמת החקירה על האירוע שהיה לפני יומיים של כדור אש ברחוב שאני גר בו. אתה פשוט ככה בא אליו וכותב את זה וככה מסתכל עליך בעיניים מסומסמות, לא פרור מה אתה עושה, מסתכל ככה חוזר לילדים שלו, לא שאתה פשוט מושיט לו את זה, הוא מסתכל עליך רגע, לוקח את זה, שם איזשהו מונוקול בעין ככה מסתכל על זה, לוקח לו כמה שניות לקרוא את זה, אתה רואה שבן אדם קצת מבוגר. כן, זאת חקירה בעבודה. כשהוא ממצאים, נודיע על זה בחדשות. אני עושה עיניים קצרות כזה, עליו, או יותר נכון, מסתכל על הצד, מהצד שלי עליו עם עין אחד ועושה, ועוזב את המקום באופן אחר. אוקיי. עם כל הנוצות של הזנב מורמות כזה. אנחנו עדיין שם, אבל כנראה, הוא עזב, אז אני לא יודע. יואלן, מה לשאול אותם בדיוק? אם יש חדש, אם יש להם כיוונים, אם יודעים למה אתה... כאילו... אני לא באמת ציפיתי שמשמר העיר מסוגל לחקור משהו טריוויאלי כמו פיגוע אחרי יומיים או התנגשות בזה. לא מצפה מהם לזה, אז... אבל כן הייתי רוצה לראות אינסייד אם הוא לא משקר או... גלגל אינסייד? יודעים על זה. גלגל אינסייט. אינסייט.
יש איתו אינסייט. לפי מה שאתה קולט ממנו, הוא אומר לך את מה שמותר לו להגיד, והוא לא מנסה להסתיר ממך משהו מעבר לזה שזה עניין משטרתי בפעולה, ולכן הוא לא יכול לספר על זה ככה סתם לאזרחי. זה לא שהם הזמינו פיצה וישבו על פיצה, אלא פשוט סיווג משטרתי, אוקיי. Okay. כן, עברו יומיים בערך מאז שהתחילו עם זה. איך קראו לה, אתם יודעים איך קראו לה זה, לגמדור, שהוא היה... מי מאיתנו טוב בבלאף? יש לי רעיון, זה למה אני רוצה לבדוק אם אני... אנחנו לא יודעים את השם שלו, נכון? מה? הרי מה שקרה זה מישהו הצפיק את הגמד ההוא, נכון? איזה גמד? תננס. תננס, סליחה, תננס. אנחנו עומדים לקפוא אותו או את השתי הזנטרים שהיו שם גם. אנחנו יודעים שמות של מישהו? מי אלה שנתקפו? זה מה שאני שואל. אתה שואל אותי? אותך או אין קרקטר, אחד מהשניים. אני לא זוכר בדיוק איזה שמות יש לך כבר. לא, בין המקומות. של הנפגעים. שהראתה שעד לנס תיק שמגילה פשוט הביא אותו למשמע. שם היו אבני חן, זה הכל. אתה לא יודע מה היה שם. שיט. אתה יכול לשאול אבל איפה מחזיקים את הגופות? אוקיי, אני מתקרב לאדון. סליחה לך, אדוני השומר? כן, מה אפשר לעזור? כן, לגבי המתקפה שהייתה לפני לא מזמן, איפה בדיוק מחזיקים את הגופות? האם אפשר לדעת? ומי זה אדוני ששואל? כן, אחד מידידיי פשוט לצערי נספה מעל ממשקת הפטליון של לירה ושליבו, שנשמתו תהיה עם האלה, ואני מעוניין לפחות לראות אותו פעם אחרונה, את לו last rights. הוא ככה תראה אותו לך פשפש במסמכים שלו, אבל פשוט ככה נראה שהוא שולח לך דף אחד קטן. מי אמרת שחבר שלך? הוא היה דנס שם. ננס, ננס. כן, יש לנו פה... שנייה. יש לנו פה שני בני מחצית, אחד ננס. כן, יש פה ננס. חבר שלך, אתה אומר? גלגל דספשן. דספשן? כן. אני מסוגל להבין את זה, אני אומר, אם אתה יכול לזהות אותו, זה כנראה מאוד יעזור לנו, אף אחד לא יודע מי הוא. טוב, אני מיד אשלח לפה משמר, איש משמר ללוות לך למטה. תודה רבה. והוא מניח את החוצה. אני דימוב את הראש. פשוט שב שם, אני מיד אקרא למישהו. אוקיי. איפה זה לשבת? בחוץ ואז כאילו שהוא הולך לבוא לאסוף אותי כאילו? יש כמה מקומות לשבת לתוך החדר. אוקיי. תראו לכם תסתכל עם משהו מתחת לשולחן ואז חוזר למעצב. מישהו עושה משהו בזמן הזה? ספיר, תגנוב את הגולגולת! רגע, שלבי, אני בחדר עם הגופות? איפה אני? לא, בחדר כניסה של הבניין. בסדר. מישהו עושה משהו בזמן הזה? אני יושב בחוץ ומחכה לו. אוקיי. עוברות כאן מדקות, אבל מישהו שנראה כמו איש משמר, לא מישהו כמו איש משמר, אבל הוא גבוה ורזה וגמלוני, וככה יוצא מאחד לתות מאחורי השולחן הגדול, וככה רואה אותך שם ככה, אתה החבר של הננס? כן, אדוני. יאה, בוא. אני קם והולך אחריו. הוא פשוט ככה פתח את הדלת, נותן לך להיכנס לפניו, מוביל אותך על קצה המסדרון, שם יש הדלת למטה, דרך מדרגות למטה, אתה יורד איזה שתי קומות למטה, אתה באמת מרגיש שזה נהיה יותר, קצת יותר קר כשאתה יורד למטה, ושם בשתי קומות מתחת אתה מגיע לעוד איזשהו מסדרון, ופשוט ככה עובר לך ואתה להמשיך השאר, מלווה אותך כל הדרך, בדלת השנייה ימינה, פשוט ככה נפתח לחדר, חדר אבן לחלוטין,
ריק לחלוטין, חוץ מ... פחות או 12 אלונקות על הרצפה, מסודרות בצורה מסודרת, ועל כל אחד מהם מסבים. אני יכול לדעת זה שכנראה הוא אננס? הוא ככה, הוא בעצמו עובר ככה ביניהם, ככה מסתכל עליהם, אתה רואה שם כמה קטנים יותר, כמה גדולים יותר, הוא פשוט ככה עובר ככה מסתכל על משהו ליד האלונקה, עד שהוא צריך לדחת מהם, כן, זה אננס. וכשאתה מגיע לשם, אז הוא מסיר את ה... את ה... את הכיסוי, ואתה רואה שיש שם באמת ננס, הוא שרוף ומפוחם, עדיין יחסית באותו בחתיכה אחת, אבל בחלק מהקומי שהיה באמצע כדור אש ולא ספג את זה טוב. אז הפנים שלו לא שרדו, אני מבין? לא, יש פנים פשוט, אבל אתה רואה פשוט third degree burns, אבל הננס הזה מפוחה. אוקיי. אתה מסוגל בכלל לזהות משהו דרך כל זה? כן, זהו, זהו, אלוהים. אני משתתף בצערך. אתה יכול אולי לעזור לנו להבין מה הוא רצה, למה היו עליו כל כך הרבה אבני חן, למה הוא היה בסמטת גולגולת טרול, מי אלה האנשים שרדפו אחריו? אני לא יודע, אני ממש לא יודע, אני מנצל, אני כל כך שבור מזה. אפשר איזה כמה דקות איתו? אני מבין, אני גלגל פרסוויישן. לא! שמע, אני לא באמת יכול לתת לך להישאר ככה סתם, אלא כן עדויות בחקירה משטרתית, אבל אם אתה רוצה, אתה יודע, גם התקסים האחרונים, דקה, ואז אנחנו יכולים ללכת. מה, חוץ מהגופות וזה, מה עוד יש באזור? אתה נמצא פחות או בחדר אבן, זה באמת נראה כמו חדר מתים, הוא נמצא עמוק בקרקע כדי לשמור על הקור, למרות הג'נדל ריפוז זה חשוב. וזה פחות על פה הם החסנו את הגופות האלו, הפיצוץ. אוקיי, אז אני ממשיך להתפלל. אדוני? כן? לכמה זמן בערך תצטרכו אותו פה? מתי אני אוכל לקבור אותו? עד כמה שאמרו לי, הקסם שהטילו עליו מול להחזיק לעשרה ימים, אז אני מניח שעוד איזה שבוע, כן או לא, כנראה ישחררו את הגופות. האם אפשר לבקש מכם משהו בשבילי ובשבילו, שכשתשחררו את הגופה, תשחררו אותה אליי? אני מניח אם אף אחד אחר לא רוצה לתבע אותו, אם יש לו אמא או אחות או ילדים. תודה רבה. אוקיי, זה בסדר, רק ממלא תפקידי. אני שם עליו עדיין. תודה, באמת. ואז אני חוזר, ממשיך להתפלל. הולך ומחסל את הראש. כאילו מסדים. וזה להתפלל. אוקיי, בסדר. אוקיי, שוב תודה. הכל בסדר פה? אתה בסדר? אתה תשרוד את היום? כן. אוקיי, זה בוא. עזר לי מאוד, אני לא יודע שזה עזר לו גם. תודה על הכל, באמת. אוקיי, בוא, בוא נצא. והוא מלווה אותך שוב חזרה למעלה והחוצה. אני עושה לי איזה ניסוי קטן, אתם שומעים אותי טוב? כן. כן. אתם לא שומעים אקו? לא. יופי. אני שומע קצת. קצת. כן, אני שומע את זה די באיחור, ולכן זה מפתיע אותי. שמתי פשוט בטלוויזיה, אז אני בודק אם זה עובד. מה אתם רוצים לעשות עכשיו? אוקיי, אז אני מניח שיצאנו מזה? כן, אתם עומדים שוב בחוץ, מחוץ לבניין. אוקיי, אז ככה. לא הצלחתי להשיג ראש או משהו, אבל תוך 10 ימים, שזה כבר פחות, אני מניח שבוע, הם משחררים את הגופות, וביקשתי מהם שישחררו את הגופה של הננס אליי. אז לצערי נצטרך לחכות.
אני מסתכל על השאר הצוות הפחות לופול בקבוצה. פחות לופול. לופול בקבוצה. אתה מטיל דטקטיב אלן גוד? מסתכל על הפלדין, אתה פלדין, נכון? כן. ועושה לו, תעשה ככה, ועושה לה אוזניים. למה? הוא מסתכל עליך, יש לו גוון, החלק שרואים אור של העורב, הוא נהיה קצת יותר אדמדם מתוך השחור שלו. אני רוצה לדון מהם בדברים שאתה לא תסכים איתם, אז... זה רק בגלל שאני רוצה להמשיך בחקירה. אני לא מבינה, הוא כרגע די שיקר לראש המשמר, מה הבעיה שלו? כן, אבל... סקרול כותב. אבל אם אתה יכול להגיד שאתה בן משפחה, ולהגיד שהוא בא להביא לך נדוניה או משהו כזה, תוכל לקחת גם את האבנים ואת כל הפאוץ'. זה רכוש של הנהרג, אם אתה קובע את הרכוש של הנהרג כקשר משפחתי, או כתשלום מראש, אתה יכול, אם מעט הוכחה... אתה אומר, לפני אחרי שאני עשיתי זה. אה? לפני אחרי שחזרתי את עצמי. לא, הוא מתחיל לדבר אם אתה עושה את זה או לא, כאילו, לא באמת. הוא כבר הזדהה בתור החמור. הוא לא באמת מדבר, הוא כותב, אז לשים אוזניים לא באמת עוזר בו לקרוא. וולקן כבר הסדר בתור החבר של המנוח. כן, אז אם וולו יוכל להוכיח, אולי יוכל לקבל גם את הפאוץ' עם... אבל הוא משהו אחר שלו, איך הוא יודע להם שהוא עכשיו... אוקיי, תנסו לו לדבר בבת אחת, אני לא מסוגל לשמוע כלום. כן. וולקן, משהו החבר שלו, איך הוא יגרום לחשוב שהוא קרוב משפחה? אולי לא אני. הוא לא חייב שיחליט שזה קרוב משפחה, שהוא יכול להגיד שהוא חבר שלו שנשלח להביא לו מסר ותשלום לשירות. אז הוא יחזור פנימה ויגיד שהוא נזכר בזה פתאום? לא, לא, יותר מאוחר שהוא יבוא לקחת את הגופה, כאילו זה לא חשוב כרגע הפאוץ', אבל שנאסוף את הגופה אפשר להוסיף את הפרט הזה. למען האמת, אפשר לעשות את זה עכשיו, שאני אחזור ושאני אגיד להם שבגלל שהייתי כל כך בשוק מלראות אותו, אני פשוט שכחתי מזה. אם תבוא אחרי 10 ימים ותבקש ואתה חבר, זה יראה הרבה יותר הגיוני שהתשלום הוא לא חשוב לך, שדווקא אז ייתנו לך את התשלום כי הוא לא אכפת לו מהתשלום והנה הוא חזר. למה אני צריך להגיד להם שזה תשלום? פשוט שאחד מהמשפחה שלו אמרה להביא לזה. טוב, לא משנה. יוכל להיות כזה פרק זמן מאוד ארוך כשכבר אין טעם לחקירה ולמצוא את מי שעשה את זה. כי 10 ימים יכולים להיות בקצה השני של היבשת. כן, אבל אנחנו יכולים ללכת עכשיו לקנות את המגילה ולחזור ולשאול את ה... אני יכול להטיל את המגילה הזאת ולשאול את זה. אני נכנס לבניין עוד פעם. אוקיי. סליחה, אדוני, אני מתנצל. כן? אני מתנצל, נכון שנתתם לראות את חברי, תודה לכם על זה, אבל נשכחתי. המשפחה שלו ביקשה ממני לשחרר את הדברים שלו אליי, שאני אוכל להביא להם את זה. אני מצטער, הדברים שלו כרגע הם חלק מהחקירה, אתה תוכל לקבל אותם כשנסיים את החקירה. תבקש פירוט, מה פירוט התוכן? אפשר לפרוט פירוט התוכן? טוב, בסדר, רק... רק אם בא לי להיות נחמד אליך, אתה מסתכל בין המסמכים שלו, שלף משהו על הננס מצאנו גלימה אחת בפגיון אחד ושק עם אבני חן. ומתי נוכל לקבל את החפצים? כשהבלשים המפקחים יחליטו שהחקירה נגמרה ויסגרו אותה. אוקיי, תודה לך. אין בעיה. אני מסתובב, יוצא החוצה. הולך לחבר'ה, טוב חבר'ה, אי אפשר, זה חלק מהחקירה. לא היה שום מכתב בפאוץ', נכון?
לא יותר. אני אמרו שיש לזה גלימה, פגיון ושק לבני חן, אבל כאילו דנו את זה. אני לא מבינה איך ציוד אישי של נספה פיגוע קשור לחקירה שלהם. דווקא לוקח בארץ 3.5 חודשים להוציא את זה. ומסורת עם טיפה את היעילים? מניסיון כי עבדתי במשטרה, זה בערך מה שלוקח, אז... אוקיי, אבל אנחנו לא בישראל, אנחנו בפירון. אז לוקח רק עשר היום ולא 3.5 חודשים. צריכים עדיין לתת סיבה הגיונית למה הם להשאיר ציוד שאתה טוען שהוא משפחה שרוצה אותו. כי זה חלק מחקירה פעילה, והם מצפים לסגור את זה תוך כמה ימים, מקסימום... אנחנו רוצים לקנות את המגילה ולדבר עם המנוח? איך אתה עושה את זה? לא הצבנו לפני שלוש שעות משחק שלו? אה? לא הצבנו שלא עושים את זה? מי התמתק? מיקה התמתקה? לא, אני לא התמתקתי. היא עדיין פה, פשוט במסלמה. לא, אני לא התמתקתי. אני לא רואה שום כיוון אחר שאנחנו יכולים להמשיך. נגיד אנחנו קונים את המגילה, את הכסף, את הלחש. שנייה, אני אבדוק את הלחש, כן? ראית איזה כניסות? היה דרך, כשעברת, היה דרך להיכנס לשם בהתגנבות כדי, אם אנחנו קונים את המגילה, אז שנוכל להכניס את... זה היה רק כניסה אחת. כי אנחנו לא יכולים להוציא את הגופה החוצה, אז אנחנו צריכים להביא את זה לבפנים. אני לא חושב שיהיה לי בעיה להיכנס בפנים ולהטיל את הלחש. אבל אתה צריך להיות לבד. אנחנו לא רוצים שיהיה לך שמר. אני עדיין כהן של גרייב, אחרי הכל, אז... מה זה אומר? מה זה הקשור? מה זה קשור? כאילו, אם השומר יראה אותך מטיל עליו לחש של לדבר איתו, ואז הוא רואה אותך מדבר איתו, אז הוא יבין שאנחנו קצת חותרים למשהו שהוא יותר מזה. אתה יכול לבוא להתחזות בתור מישהו שקרה לעזור בזה שהוא מדבר עם המתים, לעזור בחקירה כי הוא מדבר עם המתים. מה אכפת לי שהמשמע? אין בעיה, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה שלא תהיה יותר מנחשידה, אז אתה יכול לעבוד עליהם ולהגיד שאתה באת לעזור לחקירה, בעזרת זה שאתה תשאל אותו שאלות, ואז ככה גם אתה תשמע וגם הם ישמעו ואנחנו נהיה בסדר. כן. אז יאללה. הבעיה שיש לך מנצחת לקריזמה. אני לא חושב שאני הולך לשקר או לעשות שום... זה נדרש גלגול חברתי כלשהו, או שקר או שכנוע. אוקיי. אז דיפיר ילך איתו. דיפיר לא נוכח. בסדר, לא כרגע. אנחנו כמעט 11 בלילה, אני נרדמת, אז כאילו זה. או מגילה אוכלת. באמת? כן. מה דיס... אך, נו, זה שאלת שם. מה דיסטי של מגילה של עוצמחת מעליי? להטיל מגילה בדרגה שאתה לא מסוגל להטיל, זה גלגול של... אתה צריך לגלגל את ה-ability check שלך, רק את ה-ability, בלי proficiency, ב-10 פלוס דרגת הלחש. DC 14. ארבע עשרה? כן, כי הלחש הוא הולך ש-4. שלוש, הלחש הוא פלוס הדרגה אחת מעליי זה 1, זה 4 פלוס 10. לא, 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 לא. Speak with Dead זה דרגה 3 ולכן זה DC 13. זהו, זה למה זה נשמע, למה הבאתי 4 עצמה. אוקיי. והבילדי שלך היא פלוס 3 אם אני לא טעה, אז צריך להוציא... אז מעל 10, 50% שזה יעבוד. כן. טוב, מה אנחנו רוצים לעשות? מה אתה רוצה לעשות? אנחנו יכולים לעשות את זה. אפשר לסיים פה, לחכות לרוי שתרום את כישלונותיו. אוקיי, אז אם אתם רוצים לעשות את זה, אז אתם דנים ומחפשים וחושבים
את שער היום וחוזרים חזרה לאחוזה, ולקראת ערב אתם שומעים דפיקה על הדלת של הקומה השנייה. מה? רגע, איך הוא... מה? יש שתי דלתות, כן. כן. אוקיי. ניגש לדלת ופתח אותה? רגע. אתם ניגשים לדלת ופותחים אותה, ו... בוא נעשה זה ככה כי זה מגניב. ובדלת עומד ריינר, והוא מסתכל ככה על קלן, מסתכל על כולכם. טוב לראות שאתם כולכם בריאים ושלמים, אני שמעתי שהתפוצץ לכם הרחוב. כן. סליחה שלקחתי ככה בזמן, הייתי עסוק בעסקים אחרים, רק רציתי לוודא שכולכם עדיין בחיים, אני התחלתי לחבר אתכם. מי זה ריינר? ריינר. ריינר. הצלנו אותו, הוא חבר של... של וולו. של וולו, הצלנו אותו. כאילו, הצלנו אותו כחלק מטעות בזיהוי. לא, לא, הוא הבן אדם שאני צריכים להציל. אז... צריכים להציל את פלון. למה? נכון, אני צריכים להציל את פלון. אז למה התפוצץ לכם הרחוב? מה אמרת? למה התפוצץ לכם הרחוב? פוצצו מישהו. אתה שומע שריקה של כדור אש ופום. כן, הבנתי את זה. אתה רוצה משהו, אדון ריינר? לא, סתם רציתי לראות שאתם בסדר. תהיתי אולי... אתה... בוא נגיד ככה שכדור אש באמצע הרחוב, זה לא משהו שקורה לעיתים קרובות ממנו שלו. סתם תהיתי אם אתם... אתגרתם מישהו. אנחנו לא אתגרנו אף אחד. אפשר לעשות עליו אינסייד צ'ק, לבדוק מה הוא רוצה מהחיים שלי? כן. זאת אומרת, מה השאלה? השאלה היא אם הוא לא מספר לנו משהו שהוא, כי הוא מחביא משהו. אוקיי. אם יש איזה משהו, סיבה אחרת למגיע. לא, אני לא רואה כלום. לא נראה שהוא מחביא משהו. סקול מתקרב אליו לחודר את המרחב האישי שלו אפילו, ומסתכל עליו מקרוב. הוא קצת מזיז את הראש לאחור, וכשמתקרב את המידה ככה מניח לך אצבע על המקצה המקור. תודה, זה קרוב מספיק. אז למה אתם קיוויתי שהוא... מה אתה רוצה? קיוויתי שלא גם פתחתם את הפאב כבר, אבל נראה שלא. לא, עדיין לא פתחנו את הפאב. אתה רוצה שנפתח את הפאב כבר? זה העניין? זה יכול להיות מאוד נחמד. רגע. במיוחד אם יהיה פה הנחת חברים, מי שהצילו אתכם, או זאת אומרת, הצילו אותי, זה מאוד נחמד. בקול של דיפיר? דיפיר. דיפיר, הוא מצביע על ריינר ואומר, אויב שלי? לא, לא אויב. אני לא מכיר אותך הציפה גדולה, אבל חבר'ה פה, עשו לי טובה גדולה. אוקיי. סקרול אוסף כל מיני קרשים להדליק תנור ונעלם כלפי מעלה לסמאר מלחושים שלי. יש פוינט על הסצנה או שאפשר לשאול את הפעם הבא? רגע, אפשר שזה פעם הבא. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו נסיים פה. אוקיי, אני מלא את הפרטים שצריך בלוג. אם מישהו רוצה איזה שהם דברים מיוחדים, איזה שהם טוקים מיוחדים כמו spiritual weapons או חיות נוספות או flaming sphere, תשלחו לי הודעה, אני אדאג שזה יקרה. באמת אולי אפילו פשוט תכתבו את זה פה בצ'אט, אני כנראה אגש לזה יותר מאוחר השבוע. אני חושב להוסיף את מה שצריך. זהו. אוקיי. לא חשבתי שזה יהיה כל כך קשה, אבל אוקיי. זה פלוס 2, נכון היום? היום זה כבר יומיים אחרי הפיירבול, כן. לא, לא, הוא מתכוון ל-AP, whatever. כן. אני מכניס את הכל. איך אתה כאן? עליתי מ-2 ל-3 או לא. כמה אתה צריך? עוד 2. אז כן.
אוקיי, אז מחר אני אטיל speak of the dead, כי אני לא יודע. אוקיי, בסדר. למה מעניין אותי איך, מבחינת, כולכם די כבר עלו לדרגה 3, אז איך זה נראה שעליתם לדרגה השלישית? I'm a cleric, I don't fucking care about level 3. מה? כן, I'm a druid, I don't care. כן, אבל רגע, לבל 3 נותן לך ספיק ודד. כל הקלאסים מקבלים דברים טובים על לבל 3, גם דרואיד וגם קלריק. נכון. בסדר. כולם מקבלים דברים טובים בדרגה 3. כן. אוקיי. אני אקח עוצמה שנייה. אה, לא, אני לא יכול להטיל את זה בעצם. נכון, ספיק ודד זה דרגה 3. נכון. זה עוצמה 3, לא משנה אז. להיות דרגה 3 זה נהדר וכיף. אין מגשת טוב. אוקיי, למי מגיע אינספיריישן היום? אל תיתנו לי, כי אני לא יכול לאסוף אותם. כי אתה לא מה? לא יכול לאסוף אותם. כן, טוב. אבל השקעת אינספיריישן היום. לא. עשית רירול. לא. מה לא? לא עשה. בשום שלב לא עשיתי רירול. שרן אמר פעם באה תגיד מראש, לא? לא, כי זה היה סייב... סייב סטרנקס רגיל. אה, אוקיי. אולי אותו דבר. אני חושב על וורבול, כי כל הקטע הזה בחדר המתאים היה מאוד משעשע. פאקינג וואן יצא לי. לפחות היה משעשע. מה עוד היה שווה במפגש היום? אף אחד לא עולה ללבל 4 היום? לא, לא נראה לי. עד עכשיו הגענו ללבל 3. טוב, אז... זהו אני מניח, ואנחנו יכולים לשבוע, אני מוכן לגמרי על כל הפרק, אני רוצים גם בשבוע הבא. אני אדבר איתך ערן. אוקיי. יול, ספיר? מה? אתם פנויים שבוע הבא? לי אין שום בעיה עם זה, כרגע. ספיר? לא בא זה שבוע הבא, אבל בפעם אין לי שבוע הבא. מה? ספיר, תתחיל. כן, סליחה, אני בסדר בשבוע הבא. אוקיי, אחלה. ואצלנו זה רחוק להחליט מיום שלי לשני, אז אני בינתיים בסדר. אז נניח ששבוע הבא אלא אם כן מישהו הודיע אחרת. אוקיי, להתראות. ביי. ביי.